שלום וברכה, שבוע טוב מבורך. אנחנו נמצאים כאן באבדת בת המלך, סיפורי מעשיות של רבי נחמן, ונשארנו באמצע הסיפור במתח. למדנו קצת על שאר הגלגולים וקצת על מלאך מתת ו קצת גם בשאר הכוונות. עכשיו אנחנו ממשיכים קצת בסיפור, והיה רואה, אחר כך הקיץ משנתו, נכון? אנחנו נמצאים? ושאל לי המשרת, איכן אני בעולם? זה סיפרנו את זה, רק נחזור קצת. וסיפר לו מעשה, היינו, המשרת סיפר לשני למלך מעשה, ואמר לו שאתה ישן זמן מרובה מאוד. זה כמה שנים, ואני הייתי מפרנס מהפירות. והיה מצייר עצמו מאוד, והלך לשם ומצא אותה, והייתה מסתערת לפניו מאוד, כי אילו באת באותו היום, היית מוציא אותי מכאן, ובשביל יום אחד איבדת. ודיברנו על זה בעריכות, שזה העניין של שבת, היה צריך להמתין לשבת, זה האדם הראשון, אמנם שלא לאכול הוא דבר קשה מאוד, בפרט ביום האחרון, אז מתגבר היצר הרע מאוד, היינו שבת מלך אמרה לו שאתה תקל עליו העזרה ולא יהיה מוזר שלא לאכול כי הוא דבר קשה לעמוד בו וכו'. וכן תשוב לבחור לך מקום ותשב גם כן שנה כנל. כלומר אותו הדבר אבל צ'אנס שני. ופה אנחנו אמרנו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. האדם הוא נזר הבריאה, כמו שאומרים, הוא העיקר של כל הבריאה. וכל מה שיש בעולם, הכל זה בירורים שצריך לעשות מלפני בריאת העולם שהיה שבירת הכלים, ואז התפזרו האורות, הכלים נשברו, והאורות התפזרו בכל מה שיש בעולם ביקום, גם בעולם בריאה, גם בעולם היצירה וגם בעולם העשייה. ו אנחנו בעצם כל מה שעושים, ברכות, מצוות, תפילות, לימוד, הכל הכל, אנחנו כמו מגנט תופסים את תופסים את הדברים הניצוצות הקדושה ומחזירים אותם לקדושה. אם זה אוכל, אז הכוונה זה ממש באכילה. יש, כמו שיש מערכת העיכול שמעכל את האוכל ואת ה, את ה, את ה, את הפסולת זורק את זה, ואת הדבר, את הפרי לוקח, ואז נהפך להיות דם, ואז אמרנו שיש בחינת נפש, זה בחינת בכבד, ואחר כך רוח, בחינה שמתברר יותר, ואז מתברר בלב, ואחר כך הנשמה, זה אדם שהולך למוח, ומשם גם כן, אחר כך בן אדם מוליד, מהטיפת מוח שנברא מהדבר הזה. כל זה נקרא בירורים. אותו דבר ברוחניות, כלומר נשמות וניצוצות הקדושה שנמצאים בחי, צומח ודברים דומם, וגם בבני אדם. לפעמים בן אדם, כמו שאמרנו, לפעמים למשל במצרים, המצרים הראו לאבותינו וכולי, וזה שהם עשו את ה את עבודת פרך וכל הדברים האלה, בעצם הם שחררו את הניצוצות הקדושה, והכל עבר לעם ישראל, ואת החלקים הלא טובים, כשהפסולת, לקחו המצרים בזה שהם עשו. לכן, אמרנו שלא כדאי לצייר, מי שמצייר הוא מפסיד, לא כדאי לעשות בעיות לאנשים, אדרבה, צריך לעשות טוב וכו', וזה עושה דברים טובים. עכשיו, אז איך זה בנוי? אמרנו שיש פה, היה לפני החטא, הקדוש ברוך הוא בא לעולם ברמה מסוימת, אז היה, העולם היה גן עדן, והאדם היה בחינת גן עדן, כלומר הוא היה בחינת כולו קדושה, כולו נשמות קדושות. אבל ברגע שהיה חטא, אז התערבב אצלו, כלומר נכנסו גם כן חלקים שהם לא קדושות, ואז הוא היה צריך להיות מגורש בגן עדן, כלומר בעצם שניהם, ירדנו דרגה. ואז הגיע מה שנקרא מועד בית, צ'אנס. אז זה נוח. אחרי כמה דורות הגיע נוח.
ואז, כלומר, זה הזדמנות עוד פעם על כל בני אדם, עוד פעם כל בני אדם, להתאפס בקדושה. ואז העולם היה כאן, לא עבד, כלומר, בדור של נוח עצמו לא עבד, אז כולם היו צריכים להימחק. ואז היה מבול, אז העולם ירד, כן? וגם האנשים מתו. אבל נשאר נוח וארץ ישראל, שלא קיבלו מבול. כן? אז נוח ושלושת בניו בארץ ישראל לא קיבלו מבול. אז כאילו יש פה את מה שנקרא את המיין, את העיקר, את לא עיקר, את הרוב, וקצת נשאר פה למעלה בדרגה השנייה, נקרא לזה ככה. אחר כך הדבר הזה אחרי המבול, אז התחיל עוד פעם, ואז היה השם חם ויפת, וככה דור הפלגה, אז ירד עוד, סדום ועמורה, וכו' וכו', עד שהגיע אברהם אבינו, ואז מה שקרה זה שהקדוש ברוך הוא אמר, רגע, אנחנו לא יכולים כל פעם להתחיל מחדש, ואז עוד פעם הכל יגיע עד לאבדום, חס ושלום, כל הזמן יורדים, יורדים, יורדים. אז מה עשה? אמר, אני אקח רק בן אדם אחד, והוא יבנה אומה כזאת, והאומה הזאת תישאר בה למעלה. כי אם אנחנו לוקחים את כולם עוד פעם, עוד פעם כולם יבואו, עוד פעם יערסו את הכל. אז אנחנו לוקחים רק את הטובים, את המבוררים, כלומר את הנשמות העיקריות שהיו בהתחלה אצל אדם הראשון, אלה אנחנו לוקחים בארץ ישראל, ושמים אותם כאן. וכל השאר, בסדר, בינתיים זה נמצא למטה, על ידי עבודה של האומה הישראלית, וזה נראה תכף איך זה עובד, אז כל העולם מתברר לאט לאט, כל העולם ככה מתברר, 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 ואז בסוף כולם לעובדו שכם אחד, וידעו כולם, גדולה מהקטנה, כמיים, כלומר, הכל ידעו את השם, הכל יעבדו את השם, אבל יש תהליך עכשיו שזה דרך עם ישראל בלבד. והפעולה הזאת נעשתה בפועל רק במצרים, ביציאת מצרים ממשה רבנו, ואחר כך יש את כל הבחינות, העגל החזיר אותנו לפני לצדת, ואחרי את המרגלים וכולי, אנחנו נמצאים עכשיו בבין המצרים, אז אנחנו צריכים לדעת שמה שאמרנו את זה ביום שלישי שעבר, בליל רביעי, שצדת זה בחינה של י"ז בתמוז, שזה בחינת של שבירת הלוחות הראשונות, וזה משהו שהוא פספוס, כלומר זה במקום שאנחנו נהיה כמו אדם הראשון לפני החטא, אז אנחנו כמו אדם הראשון אחרי החטא. מה משמעות הדבר הזה? שאנחנו גם כן קצת מעורבים טוב ורע, גם אנחנו מעורבים טוב ורע עכשיו, אבל העיקר של נשמות ישראל זה האדם, והעיקר של אומות העולם זה הנחש. אבל זה לא אומר שאין קצת מעורב פה וזה, וגם אצל הגויים גם יש מעורב. אז לכן יש לפעמים יהודים שמבולבלים מדי, ויש גם גויים שהם שואפים לטוב. אבל זה בכללות צריך לדעת שיש הבדל מהותי, ששם ישראל זה עם ישראל, ובנים אתם לשם אלוקיכם וכו'. אז יש הבדל בין המועד א' למועד ב'. מועד א' זה היה בקלות. היה מגיע יום אחד, חכה שנייה, ודיברנו על הצעקים הגדולים, שתמיד רוצים להביא את המשיח, ואז עשו מה שנקרא אכלה פגה, שלוקחים את הפרי לפני שהוא מתבשל כמו שצריך, ואז זה גורם שהדברים יורדים כי לא קיבלו את התיקון. איך זה עובד הדבר הזה? אז העניין הוא שיש את הדבר, הוא צריך לעלות לאצילות, נגיד. באצילות הכל מבורר, אין טוב ורע. ברגע שזה מגיע לפה, אז רק הטוב לוקח, הרע נעלם. וככה אתה יכול לאכול מה שאתה רוצה. אבל אם באים מעורב, אז צריך להיזהר. יש דבר שמותר, יש דבר שאסור. יש דבר שהוא קדושה, יש דבר שהוא תאומה, יש וכו', טהור וטמא, ימין ושמאל וכדומה. אז טוב, בכל אופן,
אמנם שלא לאכול לא זה קשה מאוד, אז היא מקלה עליו העניין. מה זאת אומרת? כמו שהנשמה היא כבר לא באותה דרגה, כי האדם הראשון היה בדרגה יותר גבוהה מנוח, אז גם הדרישה מהנשמה הזאת היא גם כן פחות. ואנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים בכחות השערה, כמו שכתוב בנסערה מאוד. כן, כתוב שהקדוש ברוך הוא בקרוביו, כמה שבן אדם יותר קרוב, אז הדרישה יותר גדולה. זה לא מתוך חס ושלום משהו לא טוב, זה הדרבה, בשביל לזכות אותו יותר, אז צריך לקבל תפקיד יותר גדול, אז צריך לעבור מבחנים יותר טובים, כדי שהוא יהיה יותר מזוכח, יותר טהור, יותר... יוצא ממנו את הפוטנציאל של... כן, ואמרנו שזה דומה לזהב או ליהלומים וכדומה, שכשאתה רוצה לעשות אותו קלט יותר גבוה, אז החום של התנור צריך יותר, יותר גדול. כלומר, בסוף יוצא לך זהב יותר טהור. זה לא אותו דבר, 14 קראט או 24 קראט, זה מאוד שונה. אבל בשביל זה צריך יותר דקדוק. אז אומר, ובכן, תשוב לבחור לך מקום. עכשיו אמרנו עניין של המקום, דיברנו כבר. ותשב, כן, גם כן, אותו דבר. שנה, שנה אמרנו, כן, כל המושגים האלה דיברנו עליהם, כנ"ל. וביום האחרון, עוד פעם. כלומר, זה, העניין חוזר, כלומר, זה לא כאילו השתנה התיקון. התיקון זה אותו דבר. רק הדרישות קצת פחות. בגלל שהנשמה גם קצת פחות. זה לא אותו דבר, למשל, לאדם הראשון שהיה כלול בתוכו כל המשרה כולו, כל ה-600 אלף, נגיד, כולם. לנוח כבר, הוא גם כולל כולם, אבל זה מבחינה אחרת, זה למטה, זה במקום סתם לדוגמה להיות דעת עליון, או שזה דעת תחתון, או מבחינה אחרת. תהיה רשאי לאכול, רק שלא תישן, ולא תשתה יין, כדי שלא תישן, כי העיקר הוא השינה. ואז דיברנו על זה, מה זה יין. אז אמרנו שיין זה בחינת הגבורות, ויש בחינות אבל של יין. יש בחינת גבורות מתוקות, יש בחינות שהן פחות מתוקות, ויש כאלה שזה, יש יין המשמח, יין המשומר, שזה יותר גבוה, שזה מהבינה, זה יותר גבוה, ויש יין המשקר, שזה, אז אתה גם אמרת, שאם זכן נעשה ראש, אם לא זכן נעשה רש, וכדומה, זה ברור, אבל העניין הוא, שראינו שפה, מה שהוא הולך להגיד, והלך ועשה כן, ביום האחרון היה הולך לשם ורע מעיין הולך. אז מעיין צריך להיות מים, שזה חסדים, המשכת החסדים. והמראה אדום והריח של יין, ושאל את המשרת, ראית שזה מעיין וראוי שיהיה בו מים והמראה האדמומית והריח של יין? אז זה משונה, כן? אז פה באמת צריך להבין מה קורה. זה אמור להיות מעיין שנובע חסדים ועושה גבורות. למה הדבר הזה? והלך וטעם מהמעיין. אבל היה לו עזרה. לא לשתות יין. אבל הוא כאילו, הוא אומר, רגע, זה לא יין, זה מים. פשוט זה מים קצת שונים. אז מה זה? לא, אני אומר את הסברה שלו. ברור שזה יין, כן? עובדה שהוא נפל בזה. אבל הכוונה זה שנוח הגיע וראה את העולם חרב. זה דינים, ברור שזה דינים. זה לא, זה אבל מצד שני, זה חסד שעשה איתו הקדוש ברוך הוא, שהוא הציל אותו. אבל נוח איש האדמה, מה אמרו חז"ל? הלך ונטע כרם. זה הדבר הראשון שהוא עשה. לנתוק, לתוק. כלומר, שהוא התקשר למידת הדין. עכשיו, למה? כי לכאורה, מה היה מבול? מים! אז לכאורה, זה קצת שונה הסיפור הזה. רגע. החסדים החריבו את העולם. והגבולות, זה, הוא נוטע.
הוא כאילו בונה עכשיו עולם חדש. הפסוק אומר עולם חסד יבנה, שזה מבחינת מים. אז לכל המים צריכים להיות, זה חסד. והיין זה גבורה. אבל פה התבלבל העניין. כלומר, עכשיו אנחנו רואים שזה עץ הדעת טוב הרע מעורב. כלומר, זה, אתה מבין? הקרם הזה הוא... גם מידה כנגד מידה. כמו שהיו בדור של נוח, שהכל התערבב והתבלבל, אז אולי גם זה התערבב והתבלבל. כן, בסדר, אבל אנחנו רוצים להבין מה, איך זה יכול להיות. הרי מה קודם כל רוצה להביא גבורה? אנחנו גם במסכת תענית, בגמרא, כתוב, למה נקראו גבולות גשמים? הרי גשמים, לכאורה, זה חסד. מה אם זה חסד? למה נקראים גבולות? וגם למה אנחנו מבקשים משיב הרוח, מועיד הגשם, או מועיד הטל, לא משנה. מבקשים את זה בברכה השנייה, שזה כנגד גבולות. למה אנחנו לא מבקשים את זה בברכה הראשונה, שזה חסד? אז הנקודה היא שהחסד זה עניין של שפע בלי גבול. והגבולה זה הגבול. זה לעשות כלי. כן, אז זה מאפשר לעשות כלי. בדיוק. אבל השאלה, איך אתה משתמש בזה? כלומר, איך אתה עושה את הכלי? אם בן אדם נתפס בצמצום, כן? אז הצמצום הוא קשה. זה שם אלוהים, זה דין, זה כל הגבולות, כל הקושי, גם האיסורים, גם החושך, כל הצמצומים, זה גבולה. עכשיו, גבולה היא מושרשת במקום גבוה בעולם, כי רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין. ראה שלא יכול להתקיים, שיתף בו מידת רחמים. אבל לכתחילה הוא רצה לברוא את זה במידת הדין. אז לכאורה פה נוח אומר, טוב, אז בוא נבנה עוד פעם את העולם. נתחיל במידת הדין. אותו דבר. נעשה מידת הדין. למה לא פתח מגדל מים? כי לא צריך, היה מבול מספיק. כאילו, עולם חסד ייבנה. למה לא? תעשה חסד. אתה מבין? אבל מה שקרה, זה שכשהגבולות לא מתוקות, תראה איך זה עובד. זה עובד הפוך על הפוך. בדיוק הפוך על הפוך. כשהגבולות לא מתוקות, אז יש גם בחסד. מאיפה אנחנו רואים את זה? מישמעאל. אנחנו ככה, אני מקדים קצת, אתה מאוחר, אבל זה חשוב. אברהם אבינו הוא איש החסד. פתח את צינורות החסד. פתח את צינורות החסד בצורה מתוקנת. ספירת החסד. כן. בכבוד. פתח את זה וצינורות החסד בצורה מתוקנת, הכל מצוין. ברוך השם. אבל מה? הוא הוליד את ישמעאל. שלום עליכם, שבוע טוב. קח ספר. הוליד את ישמעאל, וישמעאל הוא בחינה של חסד, כי הוא נולד מאברהם אבינו. אבל מה כתוב? אבל אחותו חסד הוא. חסד הוא. זה חסד, זה נקרא חסד? מה זה? זה חסד, אז זה חסד פגום. חסד שלום. כלומר, זה לקחת את מידת האהבה, אבל מה עשה בן אדם הזה? הוא אומר, אני אוהב את אחותי כל כך, יש לי אהבה, שאז הוא מביא את זה בצורה כזאת. אז לכאורה, כמו בעולם שלנו היום, הכל טוב, הכל מצוין, מה שאתה רוצה. אז כאילו חסד, אתה מבין? זה הכל חסד. אבל מה חסר? חסר די, חסר גבולות. מה פתאום? אתה השתגעת? ככה אתה עושה? זה הרעיות. אז מה זה הפגם של הרעיות? חסד בלי דין. כלומר, זה הופך להיות אחר כך דין קשה. אבל, דין קשה. אבל, מאיפה זה נובע? מאהבה מופרזת שאין לה גבולות. קוראים לזה בעברית ישמעאל. לכן, ידו בכל ויד כל בו, וגם היום ידוע, הישמעאלים ידועים כבעיה שלהם היותר גדולה זה הזנות, זה העניינים האלה של הגדולה. אף פי שמכסים דווקא, למה מכסים? למה עושים ככה וככה?
כי הם יודעים מה יש להם במוח, אז הם לא רוצים שהנשים שלהם יהיו אצל כולם. אבל הם, יש להם הרבה. כל אחד יש לו כמה נשים, וזה וזה, וזה בסדר. כל עוד שהם לא לוקחים את האישה של מישהו אחר, זה יחסית בסדר. אבל הבעיה היא שזה לא ככה. הבעיה היא שהם, מה שנקרא, שטופי זימה חס ושלום. זה בעיה. אמן. עכשיו, באים עכשיו לצד השני. מי זה התיקון של מידת הגבורה כמו שצריך? יצחק. אבל יצחק לא נולד לבד. אלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. מה זאת אומרת? זה דין שבא מהחסד. זה חסד, שלוש פעמים חסד, שזה 72 כפול 3, זה גמטריה גבורה, שזה 216. אז אתה יודע שהחסד, כשאתה רוצה לתקן אותו, אז אתה מגביל אותו. אתה עושה לו, והגבורה, הדין האמיתי, זה דין שבא מתוך אהבה אמיתית. אם אתה אוהב את המשפחה שלך, את הבן שלך, או את זה, אז אתה שם לו גבולות. אתה לא אומר לו, כך, תעשה מה שאתה רוצה. אתה יודע, כי אז חס ושלום מורסים אותם. אתה נותן לו, כך טלפון, כך כסף, כך זה, כך אותו, ותלך לתל אביב, חס ושלום. אתה מבין? אז מה הוא יעשה? הרסת לו את החיים, למה? למה? כי אתה אוהב אותו, אז שיעשה, תלך, תעשה מה שאתה רוצה. אבל אני רוצה ללכת עכשיו לזה. אז מה? אם אין לך גבולות, אז חס ושלום הורס. אלא אם כן, עכשיו, אלא מה? אתה עושה את גבולות, כמו שצריך, אבל זה לא בגלל שאתה שונא אותו חס ושלום, אלא זה גבולה שבא מהחסד. מאהבה, מתוך אהבה, אז אתה עושה גבולות. זה נקרא יצחק אביב. מה ששם עשה לנחש, כל מקום שתלך תוכל, כן. זה מצד, כאילו, לא... לזרוק אותו. לזרוק כן. אותו. זה, כן. אני רוצה לראות אותך, לך. כן. אז רוצה, לא, אני רוצה להגיד שגם כן. העולים האלה, בלי לשים לב, כן, אוקיי, זה עוד עניין, זה עוד עניין, כן, הם אומרים, לך ל... תסתכל בטלוויזיה, למה אין לי זמן עכשיו? בדיוק, תעשה מה שאתה רוצה, תלך. תלך, תעשה את זה, תחזור. אחר כך, הם, למה קרה ככה, למה זה, זה התוצאות, אבל השם ישמור. עכשיו, יצחק אבינו, זה מידת החסד המתוקנת, אבל בשביל לנקות את הדין, היה צריך לצאת השיגים של הדין. עכשיו, כמו שאמרנו, מה עשה אברהם אבינו? עכשיו אני מקדים את המאוחר, אבל אנחנו בתוך כדי סיפור. הספירות היו מעורבות טוב הרע. עכשיו הגיע אברהם אבינו, מעורב טוב הרע. אבל הוא בחינת החסד. עכשיו מה קרה? צריך להפריד את הטוב של החסד מהרע של החסד. אז את הטוב הוא עבר 10 ניסיונות. שרף הכל. עבר, כל הדברים הקשים האלה, עד שעשה כדת יצחק, שזה העשירי, וזהו. אז הוא העביר את התיקון עכשיו ליצחק, זהו. עכשיו טיפלנו במידת החסד, אבל מה יצא? איפה הפסולת? הפסולת אצל ישמעאל, וגם אצל בני קטורה. ובני קטורה זהו. למה? העודים והסינים. כן, אבל יש הבדל ביניהם. מה ההבדל? שישמעאל נולד לפני הברית מילה, ואז הוא בעצם, כל הזוהמה של העורלה לקח ישמעאל, ואז הוא צריך לעשות ברית מילה, לכן, כי הוא צריך להוריד. ואחר כך, מה שהוא לקח קטורה, זה מה שנקרא תוספת. זה לא מן העיקר, זה כבר משהו אחר. זה עולם חסד ייבנה, הוא בונה את העולם גם מעולם הקליפות, אבל זה לא חלק, גם רואים את זה בפועל שישמעאל יש להם השפעה עולמית מבחינת ההנהגה. יש אלופי ישמעאל וכדומה, כן? אבל רואים את זה באירופה עכשיו. כן, אבל אצל האומות האחרות לא רואים שהם מתערבים. כלומר, היום הכל גלובליזציה וזה, זה עוד תיקון, עוד איזה משהו, אבל... הכוונה, הם... לא, לא, אבל שם הלאה. כל 3,500 שנה, כל אחד בפינה שלו. לא, לא, כן. סין היה לו חומה. זה כל אחד... עודו, כל אחד בעניינים שלו. זה ככה סגור. אבל פה יש איזו הנהגה עולמית שהאיסלאם רוצה להתפשט בכל העולם, וגם הנצרות, עוד מעט נגיע. טוב, עכשיו נגיע.
עכשיו יצא עשיו. שם שלה, אבל אברהם אבינו כשהייתה עם כתורה, כן? זה היה כדי, מה הייתה התכלית? זה לא שאברהם אבינו, לא טוב, יאות ידעו לבדו, אז טוב, אני, כן, כן. אברהם כן. הוא לא איש פרטי. לא. יש פה תכלית גדול נכון. מאוד, אז מה התכלית? אז, לדי, אז קודם כל, קודם כל מפה לומדים גם ש, שאיש איש פרטי וכללי קשור לכם השני. כלומר, המצוות האישיות קשורות גם לכלל. אם אתה שומר כשרות, זה נוגע לכלל. זה לא, אתה שומר שבת, זה נוגע לכלל. מה שאתה עושה בפרטות, זה נוגע לכלל. זה דבר ראשון. אבל אתה שואל נכון, מה, אברהם אבינו, כבר זהו, הוליד את יצחק, נגמר הסיפור, מה אתה צריך עכשיו להוסיף? אלא ש, שאברהם אבינו, את השאלה הזאת היא שאלה טובה, התשובה של השאלה הזאת, אנחנו נראה את זה, כלומר נראה את זה בפועל, רק אחרי ביאת המשיח. למה? בגלל שאנחנו נבין, אתה יודע מה, גם עכשיו זה מתחיל כבר להתגלות. למה? בגלל שאנחנו רואים שאברהם אבינו נתברך, אב המון גויים, ולכאורה הוא היה צריך להתברך רק לגוי אחד, למה אתה צריך להיות אב של המון גויים? אלא שבאמת החסד הוא בלי, עדיין בלי גבולות, יש לו השפעה גדולה מאוד בעולם, אז הוא בגלל שצריך לעשות שאומה אחת תהיה את התיקון של העולם, אבל אנחנו רוצים שגם אומות האחרים בסוף הם יגיעו לתיקונם, ויגיעו למקומם. ויהיו משמשים את הקדושה. ולכן, כשיש לנו אומות שיצאו מאברהם, זה ודאי יותר טוב מדברים אחרים. אומות שיצאו מעשיו. כן, למשל, אם לא היה את זה, לא היה אפשרות להחזיר אותם לאמונת אל אחד. כי כל האומות נבנו על ידי כפירה ועבודה זרה. אבל בגלל שאברהם אבינו שתל, נקרא לזה ככה, שתל, אמונות שיש להם גישה, הם לא מונותאיסטיות באמת, אפילו לא האסלאם. זהו, לא מונותאיסטיות. אפילו לא האסלאם, אני לא מאמין בזה, אני מאמין שאסור להיכנס למסגד גם כן. אבל, בסדר, זה לא אותו חומרה, יש הלכות שונות בעניין הזה. אבל למה לא מונותאיסט? בגלל שאללה שלהם זה לא אלוקים שלנו. זה כן אלוקים, זה כן אלוקים, אבל זה אלוקים, זה לא שם הבעיה. בדיוק מה שאמרת, זה אלוקים, הם לא יכולים להגיע לזה, אף אחד גוי לא יכול להגיע לזה, אפילו פרוש היה הכי גדול, לא יכולים להגיע להבנה, גם אם הם אומרים את זה, את היוד קי וקי, לא משנה, זה כמו טוקי, כאילו הם לא יכולים לעשות את זה, יש על זה סיפורים, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל בסופו של דבר, האמונה שלהם חייבת להיות, איך קוראים לדבר הזה שזורקים באונייה למטה? עוגן. כן. זה חייב להיות מעוגנת בדמות שמימית גבולית. כלומר, יש אלוהים, אבל אתה מבין? זה אלוהים מסוים. הבנת? כן. ואנחנו, אין לנו לא דמות, לא גוף ולא דמות הגוף ולא זה. יש פה משהו שהוא גם טרנסנדנטלי אינסופי, וגם הוא מתערבב בתך על הפרטי פרטים של כל שנייה, של כל מקום, של כל הנפש, של כל דבר. והם לא יכולים לסבול את הפרדוקס הזה, לא יכולים לסבול את זה, ואין להם את זה בנשמה כדי להבין. אין להם את זה בנשמה. בגלל זה הרב צוק הוא תמיד אומר, כשהיה פוגש כמעלים והם באים אליו, הם אומרים את היהדות, הוא אומר להם הלכות בית כיסא. והם משתגעים, לא יכול להיות בבית כיסא, הוא אומר, הלכות בית כיסא. דווקא קומר. אם היה מגיע מישהו מזלמי, אז הוא היה צריך לדבר איתם על דברים אחרים, על האלוהות שיש בעולם, זה מכאלה. למה? כי הם לא מאמין בזה, הם לא יכולים לסבול את זה. אבל כומר, שהוא מאמין שיש אותו פה, אתה מבין? כי הוא בא, הוא נהיה בן אדם וכולי, כל הדברים האלה והשטויות. אז זה צריך להוכיח אותו שגם במקום התומה. למה? כי אז זה אצלו, זה עושה לו, סועל לו סדר. אתה מבין? זה צריך לדעת איך עם כל אחד. כן, כבר. אז זהו. אז מה ההבדל? זה בדיוק ההבדל. אם אנחנו מחלקים עכשיו, סתם לדוגמה, כן, מחלקים, את העניין של קדושה, ואת העניין של כבוד, שזה מבחינת
מה שקוראים לזה השרת השכינה, כן? כלומר שהשכינה שורה, שורה בעולם. ואם אתה אומר קדושה זה משהו שהוא מעל, זה משהו לגמרי, פרוש לגמרי מהעולם, משהו מעל הכל. אז זה שתי דברים שלכאורה זה סותר. אז עכשיו המוסלמים יותר בעניין הזה שקדוש. זהו, קדוש. זה משהו שהוא כאילו עזב אלוהים את העולם, את הארץ, כאילו הוא ברא את העולם והכל ויש זה, אבל זה, הוא לא מתערבב, זה לא, לא חשוב מה אתה אוכל, אתה מבין? לא מסתכל עליך כל כך, לא מעניין אותי. אתה מבין? והנוצרי הוא יותר בעניין הזה של יש השראה, יש בעולם וזה וזה, הוא לא מבין את האינסוף, הוא לא יכול לסבול את זה, הרעיון הזה של אינסוף, כי הוא אומר זה פה. ולכן היה כל מיני דעות, אני לא נכנס עכשיו לכל הפילוסופיה, אבל הנקודה שאנחנו אומרים, קדוש, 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 אדוני הצבאות, מלוך כל הארץ כבודו, באותו משפט אנחנו אומרים, וגם כשאתה אומר, ברוך, שזה מבחינת ההשראה של השכינה, ברוך כבוד אדוני ממקומו, כלומר, שמה, ממקומו שהעולם מקומו, כלומר, הוא מקומו של עולם ולא העולם מקומו, המושג מקום זה יצירה של השם. ולא מה? ולא. ולא שכאילו יש מקום. לא, אין מקום. זה רק בתוך גרגיל חרדל של השם שעשה את כל המקומות שיש בעולם. עכשיו, מה עם עשיו? עשיו הוא הפסולת של הגבורה. הגבורה זה חשוב, זה מיוסד. על בריאת העולם גם כן, רצה כשבו לבריאה את העולם במידת הדין, כן? שיש צדק בעולם, שיש יושר, שיש שכר ועונש, כל הדברים האלה מבוססים על, על, על מידת הדין. אבל ברגע שהוא מוליד את יעקב ואת עשיו, אז עוד פעם, כמו שאברהם אבינו היה מעורב טוב הרב, גם ביצחק ורבקה, דרך אגב, יש לי חידוש על זה, זה מהברכה של לבן, שאחותינו אמרתי לזה, משם יצא עשיו, לא משנה. זה, מה שקרה זה שהנחש התערבב, נכון? אמרנו, ברגע שאכלנו, כן? אז הנחש נכנס לתוך המערכת, ואז צריך להוריד אותו, צריך להפריד בין החלק הטוב לחלק הרע. אבל אברהם אבינו עשה את הפעולה הראשונית מבחוץ, אז הוא חתך את האורלה. אבל צריך גם בפנים, אז הם היו צריכים להיוולד מאותה טיפה, באותו ההיריון, ודווקא מאישה יהודיה. וככה להוריד את הנחש לגמרי. כביכול, אברהם אבינו הוריד את הזוהמה של הזכר של הקליפה, של הסמך מהם, ויצחק הוריד את הזוהמה של הלמד יוד, של הנקבה של הקליפה. הייתי יותר קשה, יותר קשה, כן, כן. ובגלל זה רבקה, דווקא רבקה, היא רומזת לחווה, ולא יצחק רומז לאדם, לא יצחק, יעקב רומז לאדם. כן, זהו. יעקב רומז לאדם, והוא זה שעושה את התיקון, וכל התיקונים שהיא אומרת לו והוא עושה וכל הדברים האלה, זה הכל קשור, זה חידושים נפלאים ש... אבל איך יכול להיות, סתם אני שואל, אדם החווה היה זוג. יעקב ורבקה הם לא זוג. לא, אבל זה העניין. יש תיקונים שאדם עושה, לא דווקא עם אשתו. למשל, לפעמים בן אדם עושה תיקון עם האמא, עם האחות, עם הסבתא, עם הזה. לא כל דבר צריך לעשות זה, אתה מבין? אז חלק, התיקון שהיה צריך לעשות בין איש לאשתו, נעשה על ידי אברהם ושרה. עכשיו יש תיקון שצריך לעשות אמא ובן. אמא ובן. למה גם כן? פשוט מאוד, אני לא רוצה להאריך בזה כי זה לא נושא. אבל יצחק אבינו הוא בעצם נולד כשנפטרה שרה. רק כשנבין מאיפה זה מגיע. ואז הנשמה שהיה פרחה נשמתו של יצחק בעקדה. ופרח ואז נולדה רבקה באותו זמן. אז בסופו של דבר רבקה זה בעצם התיקון הזה שצריך להיות של חווה, לעשות את התיקון של חווה, אתה מבין? ושבא מה ששרה לא שלא שלימה, לא שלא הייתה מספיק צדיקה, הייתה צדיקה, אבל התיקון לא נעשה בפעם אחת. היה צריך לעשות את זה שלוש פעמים. פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית. כמו מלאכים.
כל מלאך לתיקון אחר. בדיוק. לשליחות אחר, לסערה הייתה שליחות. נכון. אז לכן היה צריך בצורה הזאת. אחר כך יעקב, הכל כבר בתוך עם ישראל, זה התיקון של עם ישראל, אבל היה מחלוקת בין האחים. ופה לא ניכנס לזה, כי כבר זה לא נושא שלנו. אז למה רחל ולאה באמת נכנס לתמונה? כלומר, למה היה פה ארבע, כביכול, שתי אמאות ושתי... היה מספיק, אם היה אחד, לא היה את המחלוקת של עושה ואחים. כשכולם באים אותו אמא. נכון. זה בית הרמוני. לא, אני שואל, למה צריך להביא מציאות כזאת קשה? זה עוד נושא. אבל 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 בעיקרון אנחנו יודעים שיש לנו בגדול, יש לנו סתם לדוגמה, יש לנו קיץ וחורף, נכון? ובתוך הקיץ יש לנו גם אביב, ובתוך החורף יש לנו גם סתיו. אז אתה יכול לחלק את זה לארבע אמהות. שתיים שהם שייכים לרחל, שתיים שהם שייכים, או שתקרא לזה הגבילות והשפחות, לא משנה. יש בזה משחק שאפשר להגיד, אבל הוא היה צריך להוליד 12 שבטים כנגד 12 מזלות, שכל כל שלושה מזלות שייכים לעונה מסוימת, כן? עונה מסוימת. כמובן אתה יכול להגיד, אז כל העונות ביחד, זה לא התיקון כרגע באותו זמן, היה צריך להיות בצורה הזאת. למה דווקא כל הבנות האלה היו צריכים לצאת מלבן וכולי, זה דיברנו קצת. זה עניין שאנחנו צריכים להבין, שהנשמות צריכות להתברר מהקליפה, זה מה שאנחנו מדברים עכשיו, וברגע שלוקחים את הדבר הטוב, הפסולת יוצא החוץ. עכשיו יש את הפסולת השלישית, שזה נקרא ערב רב. וערב רב זה כבר לא משהו שהוא חיצוני מעם אחר, אלא זה בא בתוך העם. וגם יש ערב רב של יהודים, יש ערב רב של נוצרים וערב רב של מוסלמים. ושלוש את הערב רב, ככה כתוב בזוהר. כן, עכשיו לדוגמה, פעם ראיתי את בספר של הרב הרמוני, שהוא כותב שיש בברית עושים אורלה, זה כנגד עשיו, שמורידים לו את האורלה. ואחר כך יש פריה, שזה כנגד ישמעאל, כי הם לא עושים פריה. ואחר כך יש מציצה שזה מים, והמים זה התורה, וזה משהו בפנים, לא רואים את זה אפילו, שיש קליפה כזאת, וזה כנגד הערב רב. וגם בהר הבית יש לנו מסביב, יש כנסיות, זה צריך להוריד אותם, זה כמו האורלה, ומבפנים יש את הכיפה, זה כאילו ממש נראה כמו זה של הברית, נכון? צריך לפתוח את זה ככה, ואז צריך להוריד את הערב רב, והכל בסדר. ושם הבן השתייה. עכשיו אני בנשתי. אה, יפה מאוד. בדיוק. טוב, עכשיו אנחנו חוזרים לעניינינו, עכשיו שיהיה לנו הקדמה כזאת. אז ביום האחרון היה הולך לשם. אפשר להגיד שהפגיעה, רק נעשה, שמעת את זה מרב חשוב, שהפגיעה אצל יעקב, היה אצלו, עשיו פגע לו בירך. בירך, כן, בילדים. אז רב גדול אמר, שזה בתוך, זה יעקב אבינו ישראל, כן? כן, כן. בתוכנו יש מציאות פגומה, לא טובה, וצריכים לתקן אותה. ואז בסוף הוא מגיע לשלם, שלם לתיקון הסופי. אבל הוא חייב שבת, יהיה בפנים הפעם, לא שמעאל, כמו שאנחנו אומרים. לא עשיו, זה כבר בפנים, בתוך הגוף של יעקב, בתוך ישראל. אתה יודע שיש משהו שנקרא שתול, אתה יודע מה זה? כן, כן, שתול. שותלים איזה מרגל. אז הרע הזה, זה שתיל של היצר הרע של עשיו, כן, כן. שזה המלאק, שהוא שולח אותם ביחד עם עם ישראל, ומכניס אותם בתוך זה, והם עושים את כל הבעיות. מארסייך ומחריבייך ממך יצאו, מארסייך ומחריבייך ממך יצאו. ממך יצאו, כן. אז ככה, זה הבירור, זה הבירור, ואנחנו בדיוק נמצאים בסוף של הבירור. בדיוק, אנחנו נמצאים בזה. והמראה אדום והריח יושד יין. טוב, ושאל את המשרת, ראית שזה מעיין וראו שיהיה בו מים והמראה הדמומית והריח של יין? והלך ותם מהמעיין ונפל וישן מיד כמה שנים עד 70 שנה והיו הולכים לחיילות רבות עם מה שייך להם, מה שנוסע אחריהם. עכשיו אנחנו אמר, עד פה הגענו, נכון? נכון. עכשיו מה קרה? ברגע ש...
הוא שתה מזה, מה זאת אומרת? שתפס את מידת הדין הזה, שהוא לא ממותק, אז מה שקרה זה שנפל ל-70 שנה. נכון? מה שלמדנו ביום הראשון של ההקדמה. של נכון, ימי הגל וכל הדברים. אבל גם גלות. כן, עכשיו 70 האלה, זה 70 האומות. והחיילות האלה, כלומר הוא נפל מה שנקרא בקליפה. נפל בקליפה. אז מגיעים חיילות, הכוונה מחנה הקליפה, שינדלדים וכל האלה, כן? אז אם אנחנו רוצים לשאול, איה אלוהיך, מה תאמר לו? בקרח הגדול של רומי, מה זאת אומרת? שם בקליפה. משיח, כן, כן. אז עכשיו, אז הם הולכים עם השייך להם מה שנוסע אחריהם, מה זאת אומרת? כל הסיטרה אחרה, אחריהם נוסע אחריהם, כל הסיטרה אחרה, וגם מה שהם צריכים. מה זה צריכים? הסיטרה אחרה אין לה חיות מעצמו, אלא בשביל לחיות היא צריכה לתפוס קדושה. ואז אתה מבין, כלומר, זה סיטרה אחרה, אבל יש להם איזה ניצוץ. שקוראים אובזים. אני לא יודע יידיש, אבל כנראה זה מה שנקרא הרכוש. פקלאות. פקלאות. מה זה? עתיקים, הציוד. כן, הציוד, כאילו הציוד. מה זה מרמז? זה כמו אוצרות. כלים, לא? כלים, כמו אוצרות, כלומר, כמו הניצוצות הקדושה. והמשרת את מין עצמו מחמת החיילות. אתה מבין? זה נקרא, הוא מת, הוא מת, מת. אז איפה נכנס? לאדמה. בסדר, עכשיו צריך גלגול לבא. צריך גלגול לבא. זה לא, אתה מבין? ומה זה משל שאחרת הפעות? זה הנפש, נכון? אמרנו שזה הנפש, כן. אז הנפש כאילו התמין? זהו, אז עכשיו, זהו, לא, התמין זה כפשוטו. זה נכנס לתוך האדמה, סגר, זהו, עכשיו צריך הנפש הזה להתגלגל עוד הפעם, לראות מה, כי האדם הראשון אכל מהתפוח, ונוח שתה מהיין. האדם הראשון נבעל ופחד ואשים, אם אותו רגע הוא אומר, חטאתי, הביתי, פשעתי, אני מתחדש, מתחזק, היה יוצר את התיקון, אבל הוא נבעל, הוא פחד, הוא אייקה. נכון, נכון. הנפש הזה, כן, המשלט, אתה מתכוון? הוא התמין עצמו, לא, לא אני, זה, לא. טוב, אל תפחד, אל תיבהל. אחר כך הלכה מרכבה זה מרכבה של השכינה. וגלות צו. מה זה גלות צו? זה פשוט, פשוט כתוב בתורה. כתוב בתורה שהמשכן היה צריך לזוז ממקום למקום. נכון? אז מה נתן, מה נתנו עם ישראל מתנה, כל נשיא היה לו, כל שתי נשיאים היה לו עגלת צו. עגלת צו קוראים לזה. מה זאת אומרת? ככה היו מביאים את כל הכלי המקדש וכל הדברים. הפריון, זה כמו הפריון. כמו הפריון, בכל אופן, הנה, מרכבה ועגלות צו. זה כנגד 12 השבטים. כלומר, השכינה הלכה לגלות. עכשיו הצו זה 72, זה השם השם, לא? יש שם מאוד חזק, 72, לא? אם אתה טועה? 72 או 92, אתה אומר? אני חשבתי 72. 72, כן, איפה זה כתוב? זה מה שאני אומר. לא, סליחה, זה הצו שם. כן, לא, העגלות צו זה ידוע, זה עניין של כלי המקדש. כן, עין בית, סליחה. כן, כן. ושם ישבה בת מלך. אתה רואה? בעגלות צו. כן, עכשיו כאילו, למה זה דומה? לזמן דוד המלך, נכון? שבעצם לא דוד, זה בזמן שאול. שהפלישתים הגיעו ולקחו את ארון הברית. שבטו, שבועות. כן, שבועות. כן, ואז כאילו זה הולך לשם. עכשיו מה? הם לא יכולים לעשות עם זה כלום, כי הפוך, זה פגע בהם. כן, כל מי שמתקרב שם מת, בסדר. אבל כאילו בכל זאת, מה זה עושה שם? אוקיי, אז בעצם מה קורה? כשיש חס ושלום גלות, אז הקליפות לא יכולות לתפוס את הקדושה, אבל הם יכולים, מה שנקרא,
לחסות, לחסות. כלומר, מצד אחד, הקדושה לא יכולה לבוא לידי ביטוי בפועל, ומצד שני, הם חיים מזה, מהיערה. שמור הבית, כמו שמעת פה, בדיוק. הכניסיות מקבלות, מכסות את הכל, בעצם בוא נגיד ככה, בגדול, בלי להיכנס עכשיו לפרטים. אם אנחנו היינו מוצאים אותם מהבית ומנקים שם את העניין מעבודה זרה, תוך ימים ספורים היו קורסים שתי הדתות. מה את אומרת? כן. זה בדיוק הפוך מה שבעולם הטבע הם אומרים, הם אומרים שאם אנחנו נפוצץ, אז האסלאם יתחיל למלחמה והם יתחזקו. בדיוק הפוך. ודאי, ודאי, כי זה הם מחזקים את הקליפה. זה העניין, זה פה, זה מלחמה טובה. אותו דבר, תמיד זה ככה, הם אומרים. אם אתה עושה, לא יודע מה, מפוצץ את כל המחבלים, אז מה? מה זאת אומרת, אז מה? אז ניצחת אותם, אתה כובש ארץ ישראל, קדושה גדולה. אומרים לך, לא, יש בעיות, איזה, איזה מה זה בעיות? יש שתי סוגים של קליפה, בסדר? שתי סוגים. נלמד את זה סתם לדוגמה בהלכות שבת. יש שתי סוגים של איסור. יש איסור של כל המלאכות, שמה זה, מה זה גורם? זה נקרא חילול שבת. זה אומר שהקדושה נמצא פה, והקליפה בחוץ. מי שעושה חס ושלום חילול שבת, אז הוא מכניס את חס ושלום את הטומאה לתוך הקדושה. באמת? כן, זה באמת כן, כך? כן. זה דוגמה לכל המלאכות, חוץ ממלאכה אחת. שזה המלאכה הראשונה שכתוב במשנה. יציאת השבת, שתיים שם. מה זאת אומרת? מי שיוצא מהתחום, או שמטלטל חוץ לתחום וכדומה, מה הוא גורם? גורם שלוקח את הקדושה, מוציא אותה לתומה. אז אתה רואה עכשיו שתי הדברים. למה הדבר דומה? אני שם דוגמה הזאת. פשוט מאוד, זו הדוגמה הכי קשה, הכי מצוירת, הכי אמיתית גם. יש גויים שנמצאים בארץ ישראל, עם כל העבודה זרה שלהם וזה וזה וזה. ויש יהודים שנמצאים מחוץ לארץ עם כל הבתי כנסת והמצוות והתורה שלהם. זה שתי הדברים. מה אנחנו צריכים לעשות? צריך לעשות פשוט. אתה מגרש מפה את כל הגויים ומכניס את זה, עלייה לכל היהודים. פשוט מאוד. זה נקרא גאולה. אבל כל זמן שזה עדיין ככה, אז זאת אומרת, הם לוקחים משתי המקומות. אז בתי כניסות בחול שמשקיעים מיליוני במקסיקו, פנמה, הקימו איזה משהו מדהים, פנמה עם זהב, לא יודע מה, זה לא טוב. תשמע, בינתיים זה כמו העגלות צו של הבת מלכה. כלומר, היא הולכת לשם, היא לא ראוי שתהיה כמו שפחה. זה לא ראוי, מה? יהודי צריך להיות מלך. גם אם הוא הלך לטיול, אז הוא מלך. מלך מטייל. אבל זה לא התפקיד שלו להיות עכשיו בטיולים. תבין? וגם הפוך. פה הם יונקים באיזה. תבין? לכאורה. זה טוב שיהיה להם טוב. לגויים שנמצאים פה. אבל זה לא נכון. תבין? כי אז הם נשארים. לכן יש מצווה לא תכונם. לא תיתן להם חניה. לא תיתן להם חן. ולא תיתן להם מתנת חינם. זה הלכה. הלכה בעבודה זרה. אתם יכולים לבדוק את זה, הלכות עבודה זרה. אסור לתם דעת בחיים. ואז מה קורה? צריך להיות ממשלה שאומרת את הדברים באמת. מה ועושה, לא רק אומרת. כן, מפחדים. ברוך אומר ועושה. כן, מפחדים. למה מפחדים? מה שאמר מקודם. מה? למה אתה מפחד? למה אתה מטמין את עצמך? למה אתה מטמין את עצמך? תגיד, חטאתי, אני עכשיו עושה תיקון, יאללה. אתה מבין? אבל אפילו לגדולים של, איך אומרים, המנהיגים שהיו וכולי וכולי, הם בסוף יש להם ברכיים קרות, כמו שאומרים. פיק ברכיים. למה? כי חסר משהו אחד. אמונה. אמונה ודבקות בהשם יתברך שרק הוא עושה את הכל ולא אני ולא הצבא ולא המדיניות ולא הפוליטיקה ולא הזה ולא שום דבר. הסכם כזה, הסכם כזה, מה זה מעניין אותך?
אתה חושב שהסכם יעזור לך ואז יהיה לך שלום. אתה לא יודע שהקדוש ברוך הוא לא רוצה זה. אז עכשיו, אתה עושה הסכם, מה אתה גרמת? מלחמה? נכון. דוד המלך אומר, אנחנו לא שלום והם על המלחמה. נכון. אתה עושה איתם שלום. בדיוק. אבל אם אתה עושה מלחמה, מה יהיה לך? שלום. עובדה, עובדה. אז זה הפך הכפילה. האמונה זה הפך, כל מה שהם יגידו זה בדיוק ההפך. פשוט מאוד. לא שאנחנו מתנגדים אליהם. לא, אנחנו כבר, את זה כתוב אצלנו כבר 3,500 שנה. הם פשוט מתנגדים לזה, ואז יוצא שזה הפך. זה פשוט. אבל באמת, עכשיו אנחנו רואים את זה, אתה רואה אנשים, היו נלחמים, בחור צעיר שרוצה להניח תפילין בתל אביב, נלחמים עליו, הם משתגעים. כן, מה אתה בא זה? כאילו, הכוח של התומה עכשיו הוציא. למה? אבל לא, יש כמה וכמה דברים. למה? אחד, יש כמה וכמה סיבות, זה תלוי גם. אחד, זה שהוא מרגיש שיש בזה קדושה, ועכשיו הוא מפחד. יש לו פחד, למה? כי הוא אומר, תשמע, אם אני אניח תפילין, אז ידליק לי את הנשמה. ואז אני רוצה עכשיו קדושה. אני ארצה עכשיו... ואז מה? זה לשאול את החיים שלו. מצוין, לא? לא, אבל שנייה. ואז אני אצטרך לעזוב את הטרפות ואת הפאבים ואת הזה ואת הזה ואת הזה. ואז מה? ואז אני אצטרך לשים כיפה. בקיצור, אתה נכנס איתו, והוא בסרטין. הוא אומר, רגע, אני לא רוצה, אני זה מפחד, אני לא רוצה להיות שחור כזה וזה, לא רוצה. עכשיו, אתה מבין? אז יש לו כמה וכמה פחדים שלכן זה הפך להיות פוביה, לא רק פחד קטן, זה פוביה. מה זאת אומרת? הם משתגעים על זה, משתגעים. למה? בגלל שזה נוגע להם במקום שהם אומרים, זהו, לא יהיה לי חיים. אתה מבין? אז עכשיו הם נלחמים את זה, עכשיו, אין להם צדק, אין להם שום צדק, אפילו צדק אנושי אין להם, אבל זה מעל השכל, אתה מבין? זה מעל השכל, זה הם פועלים מתוך שיגעון גמור. עכשיו, יש מישהו אחר שבאמת נלחם על הקדושה, כי הוא קליפה, הוא בעצמו קליפה, אז הוא יודע שברגע שהקדושה פה תתפשט, הוא נמחק, הוא צודק. ובאמת זה מלחמה נגדו. זה ערב רב. אבל הרוב. זה פוביה, זה פחד. זה פוביה. זה סרטים. עכשיו, הפוביה יכול להיות משהו קטן, תלוי מי. יש אחד שהוא לא יודע שום דבר, לא יודע את זה, לא יודע, בסדר, הוא מפחד קצת. יש כאלה שאתה יודע, תפטפו להם במוח, וזה. עכשיו, מה העניין? ברגע שאתה מראה להם יהדות אמיתית, תורה אמיתית, לא צריך לעשות הרבה סמינרים וזה. זה לא ככה. אפשר לעשות, אבל אני אומר, הנקודה היא, לדוגמה, הוא טועם פעם אחת שבת. אתה הבאת אותו סעודת שבת, שירים, שמח וזה, וכנסת, זה, הכנס אותו למעיין וזה. אני אומר לך, אני עשיתי דברים כאלה בעבר, פשוט הבן אדם יחזור בתשובה. אני לא צריך להגיד לו שום דבר. אתה תניח אותו, הוא הולך לבית שלו, אחר כך הוא חוזר אליך אחרי כמה שנים, ככה עם זקן, עם זה, אומר לו, אתה זוכר אותי? לא. אני כן זוכר אותך. אתה זוכר אותי שוב, אני לא עשיתי שוב, אני באתי אליך, וזה, אתה זוכר? זה אני זוכר. אתה מבין? לכן, למה? בגלל שהם מפחדים ממה שאמרו להם. אתה מבין? אמרו להם שהתורה זה חושר, זה. כן, היום הדיבורים האלה, הסרטים, התקשורת, היא שחקן מאוד חמור. נכון, זה נקרא נחש. בגאולה. זה הנחש, כן? זה הנחש, כן? לא, גאולה זה גאולה. הנחש זה התקשורת. למה? מפה אתה יודע. זה מה שהיא הייתה, מה עשתה? מה? תשמע, היא יכלה לדווח, היא מדווחת, אתה מבין? האלוהים אמרה לכם ככה, הוא, תשמע, יש לו תוכנית, אתה יודע? הוא אכל מהעץ ואז ברא את העולם, אז הוא לא רוצה שגם אתה תעשה את זה. אז עכשיו, כן, מה אתה אומר? תשמע, יש לי תוכנית בזה. תסתכל על התוכנית שלי, ואז אני אראה לך מה זה. ואז יש לו תוכנית עם העץ וזה, אתה אוכל מזה, אתה תהיה כזה גדול, וזה, תעשה תיקונים של כל הנשמות, וזה, הנה, מביא לך את הנשמות.
תשמע, זה לא טיפשים. אדם וחווה היו נביאים הכי גדולים שיש בעולם. כן, זהו. הם היו ברמה חווה זו, אבל גם הנחש היה מלאך חשוב מאוד. אתה מבין? זה לא... זה לא סיפור אינדיאני. זה לא סיפור איזה אינדיאני, בדיוק. זה משהו כבד מאוד, זה משהו שהוא מהשורש של הזה. אבל מה זה הנחש? מה מן סמל הנחש? לשון הרע, רכילות. הלשון. לכן מה היה העונש שלו? אפר לחמו. והוא הולך על גחון. כולו הפה שלו לרצפה כל הזמן. כל הזמן הוא רוכש באדמה לגמרי. למה? למה? מה הרעיון? זה כי הפה שלו ברצפה. זה כל העבודה שלו זה בפה. השן שלו בצורת חטא, נחש, שן חטא. אה, כן? טוב, אותיות. שלושה מהארץ. אה, חזק, זה גם נפילה, נון, תמיד נופל, שין זה שקר, והחטא. כן, השקר, השקר, זה בדיוק העניין, כל השקר זה הנחש, כל העולם השקר. תזכורת, זה מה שאומרים, כן, כן. כן, תשקורת, תשקורת. וואו, כזה. טוב, אז הנה. ועגלות צב, ושם ישבה בת מלך. כלומר, מה זאת אומרת? כמו להבדיל, כמו שעשה שלמה המלך בבית המקדש, היה כזה בקר, נכון? ים של שלמה כל הזה. שלמה. כאילו, יש את הבקר ככה, ועל זה יש את הקיאו של המים, הים של שלמה. אז גם פה, כלומר, בעצם כאילו יש את השבטים, וזה נקרא כנסת ישראל. זה פנימיות השכינה. שכל הנשמות של עם ישראל נמצאים בתוכה. ועמדה שם אצלו, וירדה, אז עמדה, וירדה, כלומר, כן, אתה רואה? עמדה זה עמידה, זה תפילת העמידה. ועמדה שם. זה באצילות. ילכה לכיוון שלו. ואז היא ירדה, כן? היא ירדה. ירדה זה אחרי עמידה, יש נפילת אפיים. וישבה אצלו, אחרי שעושים לתפילת אפיים, חייבים לשבת. קוראים לזה אבינו מלכנו. נכון? אבינו אתה, כן. בכל אופן, אצלו זה גם כן, מבחינת אצילות, כמו שאנחנו אצלו. והכירה אותו. בסדר? מה הכוונה והכירה אותו? אז כתוב אצל יוסף, והוא הכיר את אחיו, והם לא הכירו. הוא אהב אותם, הוא דואג להם, הם לא יודעים מזה. הם לא... אבל השכינה כל הזמן מרחמת על עם ישראל. אבל לא תמיד עם ישראל יודע מה הצער השכינה. אתה מבין? זה חזק מה שאתה אומר. כן. זה גם לא תמיד יש לנו יכולת לדעת את זה. כלומר, זה צריך גם... כוח סיבולת לסבול. זה לא דבר קל. כלומר, בן אדם עכשיו, תבין, תתחיל להתבונן על מה קורה בעולם, על האנשים שסובלים. זה מוסיף דעת, מוסיף מחור. כן, בדיוק. אתה רוצה לשמחה. נכון, נכון. אבל לכן צריך, מה כתוב אצל חסיד, אני חושב שזה רבינו בחיי, כותב, צהלתו בפניו, ואבלו בליבו, או דרגתו בליבו. כלומר, בפנים הוא מרגיש את הצער השכינה, אבל הוא צריך להיות שמח כל הזמן. אז זה לא אומר שזה פוגע בשמחה, כן, זה פוגע בשמחה, אבל בסופו של דבר, זה גם מראה לאכפתיות. אתה לא שמח סתם. כלומר, אתה... אז יהיה מלא שחוק פינו, שונה לנו. כלומר, כשיהיה בית המקדש, אז יהיה מלא שחוק פינו. עכשיו... זה גם מראה משהו יפה. שאתה מצא להתגבר, זה לא שבן אדם נולד לזהב כל היום בים, וזה תמיד כל הזמן שמח, לא, יש לו צער והוא מצא להתגבר, כאילו זה מדרגה מאוד גבוה, ולא שמח לעבודת השם, זה... כן, כן. לא, צריך להיות שמח מאוד מאוד בכל דבר שעושים בעבודת השם, מאוד שמח. לא, אבל אם אתה שם הפיגוע, אתה... זהו, אז עכשיו זהו. עכשיו השאלה, כמה אתה יכול לשמוע דבר כזה? חס ושלום. כמה פעמים אתה יכול לשמוע? כמה אתה יכול לזה, תבין? וכמה אתה יכול להתבונן על זה, ואיך אומרים, להיכנס לכאב הזה של הדברים האלה? זה בלתי אפשרי. כלומר, כפי שהבן אדם יותר גדול, אז יש לו יותר יכולת, אבל גם, אתה יודע, נהיה רגיש. וזה לא, אתה יודע,
אז זה קשה, זה קשה, לא אומר שלא, זה עבודה, אבל העניין הוא שהשכינה כן יודעת ומרגישה את הצער של כל אחד ואחד. כתוב, מה הלשון אומרת כשיהודי נמצא בצער, שהשכינה אומרת עליו, כביכול, קלני מראשי, קלני מזרועי וכו'. כלומר, השכינה כביכול היא כואבת את הכאב של כל אחד ואחד, אבל אנחנו פחות, כן? והייתה מנערת אותו, והיא רוצה להעיר אותו, הלו, תתעורר, קום, קום שופר, כן, קום, קום. תרתם אתכם. בדיוק, מאוד. אבל הוא מת, הוא צריך לבלד עוד הפעם. כן, זהו. ככה הוא נולד עוד הפעם? כן, כן. ולא נינעל. אתה מבין? למה לא נינעל? למה פעם הראשונה כן נינעל, ופעם עכשיו לא נינעל? ולא נינעל, נכון. בגלל שעכשיו הוא נפל משבעים פנים. וקודם? אז רבי נחמן כתב, אנחנו למדנו את זה ביום הראשון, שיש הבדל בין מי שעשה עבירה ונפל מפן אחד, או משתי פנים, למי שמה שנקרא כבר נפל מכל השבעים פנים. ואז אומר רבי נחמן, אם אני מספר לו סיפור רגיל, סיפור מעשיות, אז אני יכול להציע אותו מתרדמתו. אבל אם זה נפל על השבעים פנים, רק סיפורי מעשיות משנים את הקרמוניות, כמו מה שאנחנו מספרים עכשיו. כלומר, זה אור גדול מאוד, שזה עוד לפני בריאת העולם, זה עוד לפני, זה פה, אנחנו כבר מייחסים את זה לאדם הראשון, נוח, אברהם אבינו, אבל הסיפור בעצמו הוא עוד לפני בריאת העולם. אבל יש לו שורש. יש לו שורש, כן, יש לו שורש, וזה נוגע בנפש של האדם עמוק מאוד. ולכן בגלל זה הוא יכול להוציא את הבן אדם מהתרדמה להתעורר, ואז הוא יכול לעבוד את השם. אבל אם לא, אז הוא רדום, הוא יכול לעשות מצוות, הוא יכול לקיים זה, לעשות הכל טוב, אבל הוא רדום לגמרי. אז עכשיו... אז אתה פוגש באמת אנשים. זה הבעיה, עכשיו, זה הבעיה, ופה חייב להגיד את זה, מה שעושה יותר את העניין הזה של השבעים, שבעים הזה, זה פגם הברית. כל שאר המצוות, בן אדם נפל כאן, עשה תשובה פה, שמה, וזה פה, שמה, מסתדר. אבל הדבר הזה, הוא גורם לו להפיל את כל הקומה למטה, ואז עכשיו דרך תחפש את הבן אדם הזה. לכן, רבי נחמן דווקא הוא כל כך התמקד בעניין הזה, כן, בעניין של המקוואות, של התיקון הכללי, וכל הזמן כאילו להתפלל על הדברים האלה. עכשיו, פגם הברית זה רק מדובר על ההוצאה הזו לבטלה, או גם שכבה חס וחלילה? קל וחומר. אני שואל לאנשים, נגיד... קל וחומר. נישואים, כן, נידה, הרעיות, אשת איש, כן, שקורה חס וחלילה. באמת, זה גם נחשב פגם הברית, נכון? פגם הברית, מה שקוראים פגם הברית, זה רק... העניין שזה לבטלה, שזה מה שנקרא זה. אבל זה משהו שנקרא, זה חטא, כן, וגם הזוהר אומר שאין על זה תשובה, וצריך על זה תשובה תמידית וכו'. חטא חמור מאוד. אבל יש דברים יותר חמורים, מאיפה אנחנו יודעים? אנחנו לא יודעים כולם מחומרם של מצוות, וגם של עבירות. אבל על פי העונש, אתה יכול לדעת פחות או יותר, אז אם אתה רואה ש... דרך אגב, זה לא אני אומר, זה בגמרא כתוב, כלומר, אומרים, מה שיותר חמור, התנאים אמרו, מה שיותר חמור, אתה נותן איזה סקילה, אחר כך שרפה, אחר כך הרג, אחר כך חנק, אחר כך חליטות וכו'. זה לא אנחנו המצאנו. אז יש דברים שזה בסקילה. אם אחד הלך עם חס שלום עם בהמה, או עם הומואים וכל האלה, זה חבל על הזמן, יש את איש, חבל על הזמן, אחר כך יש לך... את הדברים האחרים, אתם יש גם נידה, יש גם הבעיות האלה, זה גם כן גם... זה קרית בכלל. כן, זה קרית. זה סקילה וקרית. מה, נידה? לא, אני מדבר על משכב זכה, נגיד מה שקורה. כן, לא, זה השם הלכם. לא, בגלל שאני אומר שלי סקילה, אז זה כאילו... זהו, סקילה. המלאדם יש לו תשובה. לא, עולם עליון. לא, מי שעושה את זה, אחר כך הוא צריך להתגלגל, גם אני לא רוצה להגיד לך. זה כתוב שם בשביל הגלגולים בדיוק על מה כל אחד מתגלגל.
לא סיים את העניין. לא, אני קשה לי את זה בגלל שאני רואה דתיים עושים דברים כאלה, ואני רוצה להגיד להם, והם אומרים, לא, אפשר להיות דתי, וגם, מה פתאום? מה פתאום, מה פתאום? הם שמות ענקים שיש להם פוטנציאל גדול, אבל הם נמצאים למטה, כי הם באו לתקן את חטא אדם הראשון 130 שנה של אדם הראשון, ובאו לתקן אותו, ועד איזה שאתה בא לשמוע סיפור ומעשיות, תהיה להם כוח להתגבר ולהתעורר ולחזור ולתקן ולהשיב ולחזור ולך תביא אותם ולעלות. לך תשביא להם סיפור ומעשיות. אנחנו נתחזק וזה יגיע אליהם. זה גם נכון, יפה. נקרין. אתה צריך לעשות את עבודה שלך. זה העיקר. ואם אתה רואה משהו... לא, אבל שולך הפקרות היום חבר הזמן. ואם אתה יכול למחות, אם אתה יכול למחות, אתה חייב גם למחות. אבל העיקר זה, אתה עושה את העבודה בפנים, ואתה מוחה. זה שתי הדברים. אחר כך, אם אתה יכול להחזיר בתשובה עד רבה, או על לוואי, אבל אם לא, אל תתעסק עם זה, כי זה לא חברים. אסור שיהיה לך חברים כאלה, אתה מבין? זהו. זה לא חברים. אתה... אתה מבין? צריך... לקחת מרחק, בדיוק. זה השפעות, זה עניינים, זה תומעות, זה גם דברים קשים. עכשיו, אני אעשה הקדמה, אם כבר דיברנו על זה. מאיפה זה בא הסיפור? אז כתוב ש... זה בדיוק מה שדיברנו מקודם. הנחש בא ואמרה, תשמעו, התורה זה רק ניתנה בדור ה-26. אבל 1,000 דור. אז היה... אלפיים תורה, אלפיים ישראל, נכון? אלפיים משיח. זה עוד משהו, זה עוד משהו. אבל יש תתקעד דורות, כלומר, 976 דורות, 74 דורות. 74. כן? 74 דורות. שקומתו בלועת. מה זאת אומרת קומתו בלועת? זאת אומרת שכשקיבלנו את התורה, אז הגיעו, לא הגיע הזמן תיקונם עדיין. עכשיו, מה קורה? הנחש בא ואומר, יש לי נשמות עצומות, בוא תיקח, תביא נשמה כזאת, אפילו של המשיח, תיקח עכשיו, תביא את זה לעולם, זה יעשה תיקון גדול. אבל, אבל מה העניין? שעדיין לא הגיע הזמנה של הנשמה הזאת, מה זאת אומרת? היא עדיין בוסר, היא עדיין לא יכולה לתקן. אז היא באה, ואין לה כלים. אין לה כלים פה בשביל לתקן, אתה מבין? זה כמו שתביא עכשיו, לא יודע מה, נשמה של בית המקדש. אבל אין בית המקדש. ועכשיו, הם בכלל, סתם לדוגמה, הם בכלל יהודים בארץ, אז אתה מבין? אז הבאת את הנשמה הזאת, הוא נמצא עכשיו מחוץ לארץ, והוא לא יודע למה זאת עם עצמו, הוא מחפש רוחניות, מחפש זה, אז הוא הולך לפה, הולך לעוד, הוא הולך לשם, הולך לשם, הוא לא יודע מה לעשות. בסוף הוא נופל. נכון, אז בגלל זה, זה התוכנית של הנחש. הנחש אומר, אני עושה מניות. אני מביא עכשיו איזה נשמה גדולה, בסוף זה ייתן לי רווח. מה הרווח שמרוויחה באמת? שזה נופל יותר חזק, ואז... הכל נפלא עם מרוויחה. היא מרוויחה כמה יכול, כי התוכנית שלה זה לירש את האדם, היא רוצה לירש את האדם, אתה מבין? אז עכשיו, זה מקינה. הכל זה שקר, זה מה שדיברנו מקודם. עכשיו, מה קורה? אז עכשיו אותו הדבר, מה שאמרתי. זה נשמה כזאת או אחרת. בסדר, עכשיו אנחנו לא נמצאים אז אנשים שעושים את העבירות האלה, הם בעצם תוקעים את בית המקדש. כלומר, הם מפריעים לזה שיבנו. מפריעים להשתלשלות השפע הרוחני. בצורה מסודרת. כן, אבל זה גם לבן הארמי, זה רומז לאלוהים העליון, והוא היה רשע גם, וגם בלעם, הוא יודע דעת עליון, אבל הוא עושה הכל פגום עם החמור שלו. בקיצור, זה לא, אתה מבין, אנחנו לא יכולים, נכון שלכל דבר יש בחינה בקדושה, אבל אנחנו לא יכולים כאילו להתייחס את זה בצורה כזאת פיזית. כשאתה לומד, אז כן, תגיד, זה בחינה כזאת, בחינה כזאת, אבל זהו, אתה מבין, אתה לא יכול עכשיו להגיד, לבן הארמי זה מצוין, לא. לא. זה קליפה, והוא התגלגל בזה, ותתתה, ובלגן שלם. כמו עשיו, כמו עשיו. כן, עשיו זה קליפה, נכון, הראש של עשיו, יש לו ניצוצות בפנים, והוא נקבע לרקמיים של יעקב, וזה, גבוה. זה, וגבוה, מצוין, וואו. אז מה, עכשיו תלך עכשיו לחפש אצל הנוצרים איזה כמה ניצוצות? עזור, אתה... חייב רק זיווג בקדושה, וכל הבחינות והרובדים. בדיוק. ואז ככה בן אדם הוא טהור,
ויוצא מן הטהור טהור. יוצא שפע טוב. יוצא שפע טוב וטהור. עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא רוצה להביא לבן אדם איזה נשמה שמה, שהיה שמה שבוי בקליפה, איזה נשמה גדולה, יש לו... יש בכל דור נשמת משיח. ברור. אז יש לקדוש ברוך הוא אפשרות להביא לבן אדם, ויכול להיות שסתם לדוגמה, בן אדם שהוא בקדושה וזה וזה, בדיוק לפני שהוא הולך להוליד איזה, זה פתאום הגיע איזה קליפה אחת, ועשה איזה מעשה, וככה הוא שחרר לו איזה נשמה, ואז הוא מביא את זה. אתה לא יודע מה הסיפורים, או הלכת להתפלל איזה מקום, בדיוק היה איזה שם מישהו, אין לך אין מושג מה הולך, אבל אתה עושה את שלך. מה אתה צריך לעשות? קדושה וטהרה, קדושה וטהרה. ולכן, בשביל לא לישון, לא, אני אומר, אבל מה שקורה בתקופה, זה שאפשר לראות תמיד מהתומה, הכוח הטהורה. מה הכוונה? עכשיו פתאום, כל הנושא הזה, אני ילד תמיד, אם באתי עם ברזיל, איפה לא חושבת את זה, מיכאל? ברזיל תמיד? לא, בגלל שהיה בקהילה היהודית. לא היה קרנבל בקהילה. כן, אני מספרים בדיחות על זה, אתה יודע. בדיחות הלא הומואים. פתאום, חבר שלי, הבן שלום, אתה מבין, פתאום, אז אני אומר, פתאום נהיה בלגן. אז אם התומה יש כל כך בבלגן, אז מה קורה בקדושה, כאילו, אתה מבין? זה כנגד זה. כלומר, יש משהו כנראה בקדושה מאוד גבוה. בטח שיש משהו מאוד גבוה, זה קוראים לזה בית המקדש. בית המקדש. צריך להגיד, צריך להופיע. בית המקדש זה בדיוק הנקודה הזאת שיושבים עליהם, שיושבים עליהם ההומואים. כלומר, הם... מה? באמת? כי זה תוקע את זה, הבית המקדש זה חיבור בין קודש המלכות שכינתה, ואז הם באים ואומרים, לא, יש רק זכר, הבנת? זה גם מאוד מאוד חמור. כלומר, יש פה חיבור, כמו שלמה המלך כותב כל הזמן, הדוד והקץ, יש פה חיבור אמיתי קדוש, ואתם הפכתם איזה דבר הפקר, כל אחד עם כל אחד, כמו בתקופת נוח. כן, יש בזה כמה עומקים, יש בזה כמה עומקים. זה בדיוק מה שהיה בתקופת נוח, וגם מה שאמרו בדור של אדם הראשון. כן? לא יודעת. היה שם גם כן עניינים עם החיות, בקיצור, יש שם כמה דברים. וגם אצל נוח. נכון? וכולי. זה לא משהו חדש, זה צריך להבין. זה לא משהו חדש. אבל עכשיו נהיה חזק. יש עכשיו יותר מדי... גם בזמן המבול היה חזק, אל תדאג. לא עכשיו יותר מדי, איך אומרים? בסדר. נותנים את זה יותר מדי חשיבות. חודש, שלם. אני בחברה צריך לראות את הדגל הזה מול הפרצוף שלי בכל הבניינים. למה? אתה מבין אותך? זה מטורף. אתה יודע למה זה? זה עיוות. הם משתמשים בכל הצבעים, לא? בקשת. כן, כן, כן. הקשת זה הברית. זה עניין של הברית, הקשת. יש אסור לראות קשת, נכון? כן, יש בזה עניין, בגלל שזה מזכיר את הפורענות. שהקדוש ברוך הוא היה צריך להפוך את העולם. אז הם כאילו מלגלגים, אז אתה אומר, מה, הנה, אתה בוא נראה אותך להפוך את העולם. אז הם עושים כזה. גם אם הם לא אומרים את זה, לא יודע, הם... בוודאי שיש מאחורי הדברים האלה אנשים שכן עושים את זה בכוונה, אבל רוב האנשים לא זה. אבל מה זה? זה כאילו שבן אדם יש לו דגל של פגם הברית. תחשוב שיש אחד שהוא הולך עם דגל, מצורה, כתוב שם מצורה, והולך ככה. זה בדיוק ככה אותו דבר. בדיוק ככה אותו דבר. לא מתבייש, אין בושת פנים. אבל זה, תשמע, זה... העולם צריך מה שנקרא... צריך עזות בקדושה, מה שאמרת קודם. יש אם זה עזות בתומה, חזות בקדושה. זה פנחס. כן, זה פנחס. זה פנחס על זמרי. עם רומח. מזל שהשבק לא שומע את השיר שלנו. סתם, סתם. לא, שלא אגיד שאנחנו מתכננים פה את זה. כן, כן. הכל פה שומעים, הכל זה. אבל יש לנו את הקדוש ברוך הוא. אשרי השבקניק שישמע את השיר הזה. שיחזור בתשובה. שיהיה לו התעוררות. טוב, בכל אופן, והכירה אותו, והייתה מנהלת אותו מאוד, ולא נמנר. מאוד, מאוד, כלומר, אפילו עם העץ הרע. והתחילה לקבול עליו. מה זה לקבול, הכוונה? לצעוק עליו, כאילו קינה, לעשות קינה. אשר כמה וכמה יגיעות וטרחות גדולות מאוד שהיו לו, זה כמה וכמה שנים כדי להוציא אותי, ובשביל אותו היום שהיה יכול להוציאני באיבדו, מה זה כזה צער, היית יכול להזיק, ולמה לא חיכית שנייה אחת? והייתה בוכה מאוד, רחל מבכה על בניה.
על זה. כי יש רחמנות גדול עליו. יש רחמנות גדול עליו. ועליי. כלומר, היא מתפללת עליו וגם עליי. למה? השכינה. כי השכינה אומרת, מה? יכולתי כבר לצאת. יכולתי כבר לצאת, בית המקדש. אני יכולה לצאת. יש רחמים גדולים. יש רחמים גדולים. נכון. שכל כך זמן שאני כאן, אני זה השכינה, כן? אני. ואיני יכול לצאת אחר כך, לצאת. אחר כך לקחה פת שלי. פת שלי. אה, זה מה שאמרת קודם? זה, קוראים לזה מטפחת. מטפחת. אבל מה היא לקחה? מה זה מטפחת? זה קישוט של הראש. כלומר, זה כמו לומר קטר. קטר? לא רוצה להגיד את זה, קטר. אבל זה קטר, איך אומרים, זה כשהיא בגלות, זה לא קטר שכשהיא יושבת ב... קטר בטיול, בטיול, כמו בטיול. כובע, כזה. למה היא לא מוציאה קטר? כי היא לא יכולה להיות, כתוב שכשהשכינה בגלות, אז היא נקראת דלה וענייה. למה? בכוונה. שחורה אני בנבא, בירושלים. למה? בגלל שהיא לא רוצה שהקליפות ינקו. אז אם הם רואים, מלכה, מלא זהב וזה, אז כולם אומרים, אנחנו הולכים לזה. אבל אם הם רואים איזה אחת עכשיו, בקושי יש לה כזה מפחד. טוב, טוב. ניקח את זה, נסכנה, נסכנה. אתה מבין? אז בגלל זה אני אסתרד באמת בגלות, וסמי תמיד אומרים דלים ועניים. כן, ויוניים. כן, שם מרחם. כן. דרך אגב, זה הסיבה גם של השחור. למה לובשים שחור? זהו, אבל עכשיו חזר לארץ ישראל. זה לא צבע של גאווה, שחור ולבן. זה לא צבע שמעורר גאווה. נכון, אף אחד לא רוצה. הצבע אדום זה צבע נראה יותר טוב. כן, ארגמן. אבל עכשיו שחזר לארץ ישראל. רגע, מה אתה עכשיו... נכון. זה תהליך, זה תהליך. ארץ ישראל, ארץ ישראל, אבל אתה רואה, הגלות, אתה מבין, זה לא, גלות לא נגמרה לחלוטין. בכניסה לארץ. כי אמרנו, יש גם תומה בתוך. כן, כמו שאנחנו אומרים. כמו שאמרנו, יש שתי דברים. גלות לפנים, כן, כן, כן. אבל באמת אתה הבאת את עצמך לפה, אז הנשמה שלך יצאה מהקליפה והגיעה למקום הקדושה, זה ודאי, זה אין על זה ספק, אין על זה חולק. אבל העניין הוא מה קורה בפנים, זה העניין עכשיו. זה מה שאמרנו יעקב, הערב רב, הערב רב בפנים, מה קורה בפנים? אז בפנים גם קליפה, כלומר יש קליפות, בסדר, צריך להוריד את הקליפות מעל ראשה, וכתבה עליו בדמעות שלה, והניחה אצלו. עכשיו, אז היא כתבה, יש על זה פסוקים, יש על זה פסוקים של הנביאים, שהשכינה, בעצם, התורה שלנו, היא התגלמות של איך שהשכינה מדברת איתנו. וכשיש גלות, אז המים, הדיו, זה דמעות. כלומר, זה בחינה של דין שצריך להמתיק. מה זה דמעות? כשיש דמעות זה שיש דין. כמו שאמרנו, יש את היין וזה, אבל צריך לשים טיפות מים, נכון? אז אותו דבר, על ידי הדמעה, אז נמתק. הדיו גם חותים ד' י' ובא במקום נום. זה שחותכים כבר שהם מתקים, יכול להיות? זה הופך דין לדיו, משהו כזה, אבל... אתה אפשר לשחק עם זה? מעניין. מעניין. הדיו זה השחור. כלומר, כתוב שהתורה נכתבה אש שחור על גבי אש לבן. אז הדיו זה הגבורה, זה הדין, כן? זה החלק השחור. והקלף זה הלבן, זה הרחם, זה החסד. כן, זה החסד. אז ודאי שיותר גבוה הדיו, הקלף מהדיו, אבל צריך דיו, הנה כמו שמה שלמדנו על אברהם ויצחק, אם בלי דיו אתה לא מבין כלום, אז יש לך דב, יש לבן, הכל איזה יופי, אין לך שום דבר. בדיוק שמעתי סיפור על זה, שהרב קרליבך מספר על שתי צדיקים, שכל ערב שבת היו שולחים לאחד לשני מכתב,
כל יום שבת, אז היה אחד שהיה שליח, והיה מסירות נפש היה עושה את זה, כל ערב שבת, זה ממש כאילו מסירות נפש, אתה מבין, כל פעם ניסוע. כן, בטח. עד שאחרי שנים, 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 פעם אחת אמר, טוב, אני רוצה לקרוא מה כתוב, והוא ראה, זה היה לבן, כמעט מת מהצבא. אז הוא הגיע לרבי שלו וזה, אז הוא הסביר לו את העניין הזה, שיש דיו ויש גם לבן, והלבן יותר גבוה. אבל טוב, זה סיפור. בכל אופן, והניחה אצלו, זה בקיצור, זה התורה שבעל פה, בסדר? זה התורה שבעל פה, כן? כן, אבל זה, יש כל מיני סוגים של תורה שבעל פה. אתה מבין, אנחנו כשלומדים תורה שבעל פה, אנחנו רוצים שזה יהיה מתוקה כדבש בנופת סופים. אבל הדמעות, יש להם מרירות. אז מה כתוב אצל עם ישראל כשהיינו במדבר? במתה מרים, כתוב, לא יכלו לשתות מים ממרה, כי מרים הם. ואז מה עשה משה רבנו? וישלך עץ מר בתוך המים. בדיוק, ואז וימתקו המים. מה זה העץ הזה? העץ הזה זה עץ החיים. אבל מה קורה כשחסר עץ החיים? אז המים מרים. ואי אפשר לשתות אותם. צריך את התורה הקדושה. אז בשביל זה צריך את הפנימיות התורה. זה העץ או הפנימיות התורה. כן, עץ החיים. זה הפנימיות התורה. אז, אבל בלי פנימיות זה מר. ואי אפשר לשתות את זה. אז עכשיו, אבל בגלות, היא לא יכולה לגלות את הסודות. כי אז מה יהיה? חס ושלום, יניקת החיצונים. זה חלק מהדברים שבוכים עליו. שנמסרו רזה לחיצונים, חס ושלום. אבל נמסרו? נמסרו. הם לא יודעים כבר לעבור לגלות. זה מה שאתה חושב. אה? הלוואי היינו יודעים כל מה שהם יודעים. לא יודע מה הם יודעים, אבל בארצות הברית הייתי, יש להם איזה קבל הסנטר. לא, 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 זו קבל הסנטר, זה... יש פה אחד שמלמד כל העולם בתל אביב, כל השפות. עזוב את זה, אני לא מדבר על זה, זה גם כן נכון, זה גם נכון, אבל אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר על הקומרים בוותיקן. מה הם יודעים? שמה הם יודעים? מה הם יודעים? הם יודעים סירות, פרצופים? כן. כן? כן, בטח. יש להם זוהר, יש להם כתבי אריזה, יש להם כל הקבלה המעשית. והם לא... יש להם גם ספריות שלנו אין, כי הם תפסו את כל הזה. הם לא לועגים על דברים כאלה, ממש קוראים ולומדים, כן? לא, בהתחלה הם, כלומר, הם שרפו ספרים וזה, גם כן, בזמנו הם עשו דברים, אבל הם תמיד השאירו לעצמם בוותיקן, יש להם... ספרייה גדולה מאוד. הם מבינים, אבל אם אני קורא זו, אני לא... הם לומדים עברית, הם לומדים ארמית. אני הכרתי בעצמי כומרים שיודעים ארמית. כן. כדי לדעת... אני פעם אחת הייתי באוניברסיטה, כשהייתי במקסיקו, לפני שעליתי לארץ, הרבה שנים. היה קורסים שכולם צריכים לעבור אותם, ערכים וזה, לא קוראים לזה דת, ערכים וזה. אבל מי שנותן את זה, זה כומר צעיר, צעיר דווקא. כזה, נראה כזה, מאוד כזה, כמו מהסרטים, כאילו, לא... הוליווד. כן, הוליווד כזה, לא כומר כזה, כזה מפחיד, כאילו עם חליפה כזה, וזה, וזה, וזה. אבל הוא התחיל לתת שיעורים בערכים, ועכשיו אני הייתי היחיד שתוקף אותו. למה? כי הוא אומר כל מיני דברים, ואף אחד לא יודע מה, אתה מבין, מה השורש של מה שהוא אומר. ואני מרגיש כל פעם שמשהו פה לא תקין, ואז אני אומר לו, טק, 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 טק. אתה יודע, ועוד פעם, טק, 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 טק. עכשיו, מה מסתבר? שהוא יודע ארמית כמו שצריך, מדובר, אתה יודע, כלומר, לומדים את זה, הוא אמר לי, אנחנו לומדים את זה כאילו שנים, שנים, וקוראים טקסטים עתיקים. בארמית. עכשיו, אני לא יודע איזה טקסטים מעתיקים, אבל אני מניח שזה לא רק גמרא. אני לא חושב שהם לומדים כל כך גמרא, דרך אגב, כי לא כל כך מעניין אותם הגמרא. הם מעניין אותם עוד דברים, אתה מבין? טקסטים עתיקים. זוהר. זוהר, למשל. לא, זה בטוח, אני יודע בוודאות שיש להם. למה? כי שאלו אותי שאלות על הזוהר, ואז אני... אתה לא יודע, שלחו לי את המדפס הזה של הזוהר, ואז ראיתי שיש סוגריים.
כל פעם יש להם סוגריים וכתוב שם עוד כמה דברים, ואז הם קוראים את הכל ככה חלק. אז אמרתי לו, תשמע, קודם כל, כל מה שבסוגריים זה הוספה נוצרית. אז תוריד את זה. איך ידעת? אבל סליחה שמישהו, ידעת כבר זו, לא, זה היה יותר עכשיו, מה שאני אומר עכשיו לזה. אבל אז, אז אני הבנתי שהם מכניסים איזה, פעם אחת למשל, הם דיברו על הדומם, צומח, חי, מדבר, וזה. ואז אני אמרתי לו, ככה, מול כולם, לא התביישתי. אמרתי לו, שמאז זה יש יהודי. ישראל, כן. וואו, זה היה שם בלגן קצת. לא חפה, אדוני, אני אומר לך, עולם שהכל נהיה בדברו. אמן. עכשיו, למה היה בעיה? הייתה בעיה. למה הוא הגזעני? לא, לפני זה היה בעיה אחרת. היה בעיה שהוא אומר שיש את האלוהות בהכל. הוא לא אומר אלוהות כי זה לא לדתיים, כאילו. הוא אומר אבל את האנרגיה וזה. ואז גם לכלבים וגם לאנשים וזה, אותו דבר. אז אמרתי לו, מה שאתה עושה, זה טעות. התחלתי להגיד לו שזה טעות של הגרמניה, ניץ'. ניץ' וזה, וזה גורם, זה גרם לשואה, וגם זה, זה אמר, למה, מה קרה זה? אז התחלתי להסביר לו, איך אתה שם באותו גובה, בן אדם עם בעל חי? איך אתה עושה כזה דבר? אתה כאילו דואג לטבע, אז מה אתה גורם? אתה גורם שאנשים צמחונים, ומאוד זה, וירוק, והאקלים וכל מיני דברים, אבל הם רותחים ולא אכפת להם, אתה מבין? אז זה היה מה שם, היה שם, היה לי שם כמה וכמה עניינים. אתה הכנס את הכל איך בתשובה. אבל רוב האנשים לא מבינים בכלל על מה מדובר. אתה מבין, הוא אומר להם רעיון, בסדר, אתה מבין? כאילו, אתה מבין, זה אקולוגיה כזה. יופי. עכשיו עובדים על אוטו חשמלי, אבל לייצר סוללה של רכב חשמלי זה כמו עשרות שנים של רכב בנזין שנוסע, על כל אוטו. לייצר את הסוללה של הרכב החשמלי. עזוב שזה לא טוב, לא חשמלי ולא היברידי. כי איך שהוא מתאים את עצמו זה כמו, זה כמו בטריה גדולה של קרינה. וואו, זה לא טוב בכלל. אז אתה לא טועה, היברידי אתה ולא חשמלי. וגם אתה לייצר אותו זה יוצר יותר בעיות לאוזון וכל הדברים האלה מאשר רכב שנוסע על דלק עשרות שנים. בסוף הכל שקר, אתה אומר. בדיוק. אבל אני איך הקלוש חולוץ, כנראה, אני אומר כנראה, אני לא יודע, רוצה להפיל את השמיילים עם הנפט, עם הנפט, שיש הנפט. אבל קנו את כל העסקים האחרים שאפשר לקנות. לא רק זה, עזוב. גוג ומגוג, תאמין, זה מלחמת העולם. תאמין, אם הקדוש ברוך הוא רוצה להפיל, זה לא, תאמין, יש לו כל מיני דרכים. וחוץ מזה, הישמעאלים יש להם דברים לא טובים, אבל גם הנוצרים יש להם דברים לא טובים. ככה ש... זה לא בדיוק ככה, תאמין? יש בעיה. בעולם יש עניין, מה שאמרנו מקודם, של הליברליזם, הפלורליזם ועל הדברים האלה, זה עיקר הבעיה. פרוגרסיבי. פרוגרסיבי, כן, פרוגרסיבי. וזה בדיוק כפוף המילה. כן, כן. פרוגרסיבי זה משוכלל. זה להתקדם, כן, להתקדם. להתקדם, אתה הולך אחורה. אני מקווה, אני לא הולכת אחורה, אבל... אשר שאתה, אומר לך, אתה סתום מלפניכם ואחוריכם כתוב. אז הפרוגרסיבי, מי אמי לפניכם הפרוגרסיבי? כן. מאחוריהם זה שאומרים, התורה לא, היא עתיקה מאוד, היא כבר לא, כאילו, מהאלה ומהאלה. טוב, בכל אופן, אז אחר כך לקחה נפשתלה מעל ראשה וכתבה לה בדמעות שלה והניחה אצלו. כלומר, קח את התורה הזאת, קח... את הגמרא ואת את המשנה ברורה ואת זה, כל הדברים האלה, תאכל עם זה. למה? כי בינתיים, זה מה שיש פה, איפה שאתה נמצא כרגע, אתה לא יכול לעמוד. להעמיק, זה הכוונה? בדיוק. והניחה אצלו ועמדה וישבה במרכבתה ונסעה משם. זה כבר רומז. הרמז המדויק זה ביחזקאל, שהוא ראה את זה במרכבה, שמעשה מרכבה זה לא דבר כזה חיובי, מעשה מרכבה הכוונה זה שהקדוש ברוך הוא לקח את השכינה מבית המקדש ונסע, זהו, הלך.
ואז מה? נחרב הבית וכל זה. אתה מבין? זה נקרא הגלות. אבל שמעשים מרכבה זה הסוד של הסודות, של הסודות. לא, בגלל זה אני אומר את זה, כדי להוציא את ה... כלומר, נכון שזה סודות, למה זה סודות? כי אז התגלה הסוד של המרכבה. אבל מרכבה, הטוב של המרכבה זה כשזה היה עולות מורכבות בעולמות בצורה נכונה, שזה בבית המקדש. שאז יש קודש הקודשים, ואחר כך יש את האולם והאחל וכו', ואחר יש לך סדר, כן. יש לך סדר, אז האור יש לו את, את ההתפשטות שלו בצורה מדורגת עם, עם הדברים, עם הקדושה, ועד כאן אתה יכול להיכנס, ועד כאן אתה יכול להיכנס, וככה בסוף כל העולם מאיר מאור בבית המקדש, והכל השמחה ושפע והכל טוב. אז ברגע שהמרכבה יוצאת, מה זאת אומרת? שהיא מסתלקת, הכוונה... לא שאין הקדוש ברוך הוא בעולם, יש כזה אין סוף, כל הזמן נמצא. הקדושה גם נמצאת בבית המקדש, עד היום, נכון? נשאר קצת, כן, נשאר את זה, כמו שלהבדיל, כן, אבל כמו שמישהו שנפטר, זה הדוגמה, כמו שמישהו שנפטר ואז קוברים אותו במקום, בציון, יש שם, קוראים לזה אבל דגרמה, זה משהו שנשאר בעצמות. במצבה, כן. בעצמות. בעצמות, כן, נשאר. בעצמות, נשאר איזה משהו שהוא לא זז משמה, כן? לא זז משמה, קוראים לזה אבל דגרמה, כלומר זה סוג של, החלק התחתון של הנפש, כן? וכל השאר הולך גם עדן התחתון, עליון, כל אחד לפי זה, הרוח והנשמה וזה, אבל נשאר שם משהו, לכן יש את העניין הזה של קיבלו צדיקים וזה, אז מה שעושים זה בעצם בגלל שאדם יש לו נפש, רוח, נשמה, לא יודע, כל אחד לפי זה, אז על ידי האדם שבא ומשתתח על הקבר של הצדיק, ואז הוא ממשיך מלמעלה את הנרן של הצדיק ביחד עם הנרן שלו. איזה נרן? הנפש, רוח ונשמה. ואז על ידי שבן אדם חי, אז הוא, יש לו את האפשרות כמו צינור כזה. להתחבר, כן? כן. ואז הוא הופך להיות צינור כזה, כדי שהצדיק הזה, הוא נהיה מרכבה עוד פעם חדש. כלומר, כמו כשהיה חי, אז העצמות האלה מקבלות את הנפש רוח נשמה של הצדיק, מתקרב, איך אומר זה? נבנה עוד פעם, נבנה עוד פעם המרכבה הזאת של נפש רוח נשמה עם הגוף שלו, מה שנשאר. ואז על ידי זה אפשר לדבר איתו. אז הייתי באמת אנשים באורח עם הקדוש, הייתי בן אדם שוכב על הקבר. ראית? כן, רציתי להגיד, זה בזיון. כל אחד כותב את היד. להשתתח על... יהודי שמשתתח על קבר של צדיק, יכול לזכות לקבל משהו שהוא אפילו אינו ראוי לו. אז אם אני לא קבר, באמת, אני צריך לשכב על הקבר, על האפר? כן, אבל שנייה, אבל לפני שאתה עושה את זה, צריך ללמוד כמה דברים. צריך ללכת למקווה, צריך לדעת מה עושים, מה חושבים, איך עושים, וגם לדעת על מי, לא כל בן אדם אתה עזר למשתתח. וצריך להיזהר מאוד מסביב, וצריך להיות, לעשות תיקונים של הבריז, שלא יהיה בן אדם שבא עם כל הצקית שלו. אין, כי בן אדם הולך לבית הקברות, הוא לא בא לבד, הוא בא עם כל הצקית. אם לא עשה תיקונים של הברית, אז מגיעים לשם כל השינדלדים ויכולים להתלבש עליו, מה שנקרא. אז זה אומר שכששוכב על הצדיק, אז יכול להיות שהוא משפיע גם על הצדיק? כן, בטח. השם ישמע. לא, מה אתה אומר? הוא לא משפיע על הצדיק. לא, עזוב, לא. הבן אדם עצמו נפגע. כן, כי הם לא, זה כאילו רוצים לקחת להם, גם הם רוצים מאוד מהצדיק. נכון. גם הם לא עושים מול מצד, גם הם לא יכולים. ובצינות, אתה לא נכנסים בתוך הצינות. כן, אז גם הוא רוצה לקבל, אז מאיפה הוא יקבל? אז מהאדם עצמו. הוא לא יכול לקבל ישירות מהצדיק, כי זה... אז תזה כמו אם אתה רוצה חיפור, תהיה צינור נקי. כן, אז צריך בדיוק, עכשיו, אם כבר אתה רוצה ככה וזה, זה שמח מאוד, עדיף ללכת לצדיקים שלא נמצאים בבית הקברות, עדיף. נגיד, יש כאלה שיש להם ציום בפני עצמו, כן? כמו הרשב"י. קבר דן, קבר שמשון. כן, שמשון. רבי יצחק אברהם. רבי יצחק אברהם. רבי יצחק אברהם. כן, זה מקומות מיוחד, כן. זה ודאי. זה מקומות הכי טובים. קבר בנימין.
ולא, אה, בגלל שזה בית קברות, באים כל החיצונים, כן, זה העניין. שם יש עוד... משתתפים. משתתפים בחיים הג'ינגר. דרך אגב, דרך אגב... בגלל זה נשים לא הולכות, אמרו את זה, נכון? כן, כן, עשו לזה נשים. אז ראית נשים באורך עם הכדור שהיה אחרי? מה שראית זה דבר אחד, ומה שראו זה משהו אחר. הרבה דברים אתה ראית בעולם. אז לא כדאי שנשים ילכו... בכלל. קבר לקבר של צדיק, לא, רק אם יש קבר של צדיק לבד, זה כן. אז בחוץ. לא להיכנס. בשעה וליהו אנחנו מגיעים ביחד. אז אני חושב שישראל לא כדאי להיכנס בכלל. זה דעתי. חוץ מזה שיש עוד בעיות שיכול להיות, אבל לא כדאי. למה? כי האישה היא... חשופה יותר לחזית החיצוני, ברמה פי כמה וכמה. עובדה שמה שאנחנו מספרים עכשיו, היה נחש, הגיע לחווה, מה נשמע? למה אין לו מה לדבר עם אדם? מה פתאום, אדם עושה לו ככה. ויש פסוק שצריך להגיד לאישה כשהיא יוצאת משם. יגער בך. כן, כן, כן. לא, זה לא צריך... זה אם חלילה בן אדם היה בלוויה, ואז היו גם משתתפות, ואז בטעות, אסור להסתכל בכלל, אבל נגיד שבטעות, כשהוא חוזר, אז היה שם איזה אישה, מרחוק! אז הוא צריך להגיד את זה כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. למה? כי, למה? כי כתבו הזוהר שמי שמסתכל על, אפילו על הפנים, לא זה, אפילו כאילו רק מסתכל ככה, אז יצא עליו נמצא שם. וואו, מה? הסמך מהם, כאילו. אז הוא צריך ויגר בך, בוכה בירושלים, הוא צריך לצמיר את זה? צריך... איפה יצא לנמצא שלך? בפנים של האישה? כן, כן, בגלל שכאילו הגבר רוצה להסתכל. לא, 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 לא. אפילו שלא. לא קשור אפילו. לא קשור, רק עצם זה שיש נשים שם ונמצאים אותו. בעיקר בך, בוכה ירושלים. לא, כתוב, יגר... יגר בך... לא, לא, פשוט יש שם השם בתוך הפסוק, כתוב. השם יגר... יגר השם... יגר השם בך, רגע, אני אגיד לך בדיוק, זה פשוט דרשי תיבות של שם כזו שמנגש את הקליפה הזאת. יגר בך השם הסמכנו. אני לא רציתי להגיד את השם. כן. יגר בך השם... בוא נראה, אני יודע שזה פה. גר בך, סמכנו, השם יגר בך. הנה, ביומר השם אל הסנתה, יגר השם בך, יגר השם בך, יגר השם בך, בוחד ומשם לא זה מותום. כן, אבל זה בחלק הראשון. זה בחלק הראשון, זה ביומר, השם אל הסנתה יגר, זה הרבה אותיות, השם אל זה יגר, אז הראשי תיבות של הדבר הזה, כן, זה זה, הנה, זה י' א' ה' י' כן, י' א', אני יוצא עם פסוק, השם אל הסנתה יגר. זה, השם הזה, זה. זה פעמיים יוד פה. כן, פעמיים יוד. ולא, זה שם מיוחד, פעמיים יוד, כן? זה נקרא חרב. ואסור להגיד את המילה הזאת, מה? אסור להגיד את המילה הזאת. כל השמות של הש"ד, להגיד ש"ד, אסור להגיד. להגיד כל הסמך מם, השם שלו, הלמד יוד, השם שלו, כל הדברים האלה, אסור להגיד. ברגע שקוראים משהו, אז זה בא. עדיין, אז אנחנו לא רוצים. וגם מלאכים, לכן לא אומרים. לא, גם אם זה מלאך טוב, לא אומרים, כי אז הוא בא, מה אתה צריך? אתה צריך עכשיו לקרוא לו? אז לכן זה לא טוב. וגם את השמות הקודש, אז אסור לקרוא אם זה לשווא. אם אתה לומד, אתה מתפלל, ודאי שצריך להגיד את השם. הפסוק הזה, אני יכול להגיד אותו פסוק, זה פסוק. נכון, אתה יכול להגיד את זה. בטח, אומרים את זה, אבל עכשיו אני לא רוצה להגיד את זה.
כן, כן, אבל, ופסוק, אבל להגיד סתם אלו, אלו, לא, נכון, אלו. סתם להגיד, למה יש לך להגיד סתם? לא, אבל אדום את גיבלט, כמו גיבלט, אתה מכיר גיבלט? כן. אז לפעמים נגיד, האנשים אומרים, לא, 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 אבל למה? אז השאלה, השאלה אם הדבר הזה, זה, אתה מבין? אם זה דבר שבקדושה מצוין, אבל אם זה סתם ככה, סתם אתה קראת עכשיו ככה, אמרת את זה, נגיד אחד עשה גול, אז אתה אומר, גול, מה אתה מכניס עכשיו את הקשור? כלומר, הוא נמצא שם בזה גם כן, אבל מה זה קשור? כלומר, זה לא, אתה רוצה לקרוא לקשור, הוא תקרא לו על, לא יודע מה, על תביא את הגאולה או משהו כזה, מה אתה מכניס את עצמך בתוך הכדור הזה עם, עם השוואר? אתה מבין, מה? אין, צריך לדעת על מה, על מה? זה לא פסול, זה לא אסור, עדיף, הפוך, כאילו בן אדם מתפלל, הוא צריך להגיד, צריך, צריך להגיד. חוץ משם של ארבע אותיות שאסור להגות באותיותיו, אנחנו אומרים עדנות, בסדר. אתה מתפלל, אתה מברך, אתה זה, ודאי צריך להגיד. לא לעשות כמו שעושים קל, קלוקים וכל הדברים האלה, זה אסור לעשות את זה. אה, באמת? כן, כן, זה לא טוב. כן, אומרים את זה סתם. הם בגלל שהם מפחדים מלא להגיד לבטלה. בסדר, אבל זה לא, זה הפך להיות כבר קרקס. קרקס זה הירהז. הירהז. זה הבדיחה של... טוב, בכל אופן, אז אז הנה, ועמדה וישבה במרכבתה ונסעה משם, זה נקרא גלות השכינה כמו שאמרנו, מעשה מרכבה. אחר כך שם את הלב במשחק, לא, חס וחלילה, שכתוב עמדה, נכון, זוכר שעמדה וישבה, ועכשיו עמדה וישבה, עוד הפעם, נכון, שכן איפה מעניין, עמדה ישבה אצלו, שעמדה ישבה במרכבה. כן, אז למה, למה? מעניין. למה? כי כאילו, יש עמידה, יש קודם כל, יש, עמידה זה אומר שאתה נמצא עם השכינה, בסדר? זה נקרא עמידה. מול הקדוש ברוך. לא מול, עם. האם, כן? כן. כשאתה יוצא החוצה, אז אתה נמצא מול. ולכן כשאתה עושה קדוש קדוש, אתה עושה קודם כל ימין, נכון? בקרה זה, זה, זה ימין ושמאל. כי זה, כי זה אתה, זה איתך. אבל כשאתה הולך אחורה, אז אתה עושה שלום קודם כל שמאלה. למה? כי זה כבר מול. אז הימין שלו, זה שם אתה צריך לעשות קודם. זה דבר גדול מאוד. זה קרה זה, זה דבר גדול. אז לכן, זה נקרא עמידה. אבל אחרי עמידה, יש מה שנקרא עולם הבריאה. ובעולם הבריאה יושבים. והמרכבה, מעשה המרכבה זה בעולם הבריאה. ומי יושבת שם? השכינה, שזה המלכות האצילות, שיורדת להיות הראש של הבריאה. וזה רומז למטפחת. זה יפה, אז הראש של הצילות הולך לבריאה. לא הראש של הצילות, המלכות והצילות. אז זה המלכות והצילות? הולך להיות ראש של הבריאה. ולכן היא יושבת על הכיסא של המרכבה. מה זאת אומרת? היא מה שנקרא כל הבריאה, וכל מה שיש מלמטה מהבריאה, הכל זה מתחתיה, כלומר מתחת השכינה, שהיא, אבל זה לכאורה טוב מאוד. היא שונתת בעולם, איזה יופי עכשיו היא. כן, זה כמו למשל אישה שהיא הולכת להיות עכשיו מנהלת בנק ומנהלת הייטק ראש ממשלה. וראש ממשלה וזה וזה, מה זה נקרא? זה נקרא גלות השכינה. אישה, אישה שהיא רוצה להיות הכי טוב, זה היא נהיית מלכות והצילות, כלומר היא האחרונה של שם הוויה. היא לכאורה לא נמצאת בבני עצמה, היא רק האחרונה של שם הוויה. אבל היא באצילות, היא מחוברת לבעלה, ובעלה היא איתה, ואז היא הופכת להיות חלק אחד. וזה נקרא אישה, כל כבודה בת מלך, פנימה, לא בחוץ. בחוץ זה גלות. הבנתי. היא צריכה להיות באצילות ולא בבריאה. כן, הכבוד שלה זה באצילות. אז זה רמזו חזל ואמרו שעדיף להיות זנב לעריות, ולא ראש לשואלים. עריות זה כנגד האצילות. אז עדיף להיות זנב אפילו, שזה בחינת המלכות, שנקראת זנב. אבל איפה באצילות? אבל באצילות, אז נקרא אריה.
ממה, מלהיות ראש לשואלים. לשואלים זה גם חכם כזה, יש לו פיקח. אבל גם אם אתה ראש, זה לא משנה. אתה שואל, לא כדאי להיות שואל. אז עדיף להיות זנב לעריות. אחר כך הקיץ ושאל את המשרת. עכשיו הוא הקיץ, זהו, אחרי זה, אתה מבין? כלומר, כל פעם שהשכינה הייתה שמה איתו ודיברה איתו וזה, הוא בכלל לא היה שם. מה זאת אומרת? השכינה צועקת, כל מיני צעקות, כל מיני עניינים, כל מיני קרוזות, כל מיני בת קול וזה וזה. שווין קלים. לא שומע, לא שומע. אבל אחרי זה, אז הוא הקיץ. מה קורה, מה קורה? זהו בדיוק, לא, זה יכול להיות שהוא הקיץ בגלל זה, הבנת את זה? כן, הקיץ בגלל זה, אבל זה כאילו זהו, גלגול אחר, הבנת? זה גלגול אחר. אחר כך זה כאילו גלגול אחר. זה גלגול אחר, זה עכשיו מתחיל מחדש, כן. ואז שואלת המשרת, כלומר בוא נראה הנפש, מה קרה? אבל הנפש כל הזמן הולך איתו, זה החידוש, זה אותו משרת כל הדרך? תראה, בן אדם שהוא מתגלגל, מה שהוא לא תיקן, צריך עוד פעם לעבוד. מה שתיקן, זהו, נשאר לשם, הכל טוב. זהו, נגמר. וזה יקום עם הגוף ההוא. נגיד, בן אדם, סתם לדוגמה, בן אדם קוראים לו, נגיד, שמואל, ואז הוא תיקן, סתם לדוגמה, 60% מהנשמה שלו, אז ה-60% הזה, שמור עליו, כשיקום לתחיית המתים, אז שמואל יקום עם 60%. זה יהיה 100% שלו. המאחוז שלו זה ה-60%. עכשיו את ה-40 הוא מתגלגל עד הפעם. עכשיו אם נגיד נקרא דוד, אם הוא מתקן, אז זהו, אז ה-40% זה הגוף של דוד. אבל אם לא, אז נגיד הוא תיקן מעצמו 40%, אז זה 40 של ה-40, כמה זה נשאר לו? בסופו של דבר של כל השמואל. 16%. כן, אז זה מה שנשאר לו משמואל, אבל מעצמו זה 40%, בסדר? וככה מתגלגל עד שבן אדם. עכשיו, הקדוש ברוך הוא יש לו סבלנות. כלומר, מה זאת אומרת? נשאר 1%, בסדר. נשאר 0.5%, בסדר. זה לא יידח ממנו נידח. עד הסוף צריך לקחת את כל הניצוצות. אבל יש גבול. יש מה שנקרא שווה, פחות משווה פלוטה. כלומר, זה משהו שכבר לא שייך, לא שווה כבר. לא שווה כבר להציל את זה, מה זאת אומרת? עלות, זה עלות תועלת. בדיוק. זה מה שאני אומר, זה שמשפור. מה זאת אומרת? בדיוק, העלות של הדבר יותר גדול מהתועלת, אז זה לא שווה. אז מה קורה? אז אני נתתי את זה דוגמה, אני אתן את זה עוד הפעם, זה חזק מאוד, חשוב מאוד. אתה לוקח את הזהב. בסדר? נקרא לו זהב מספר אחד. עכשיו, אתה עושה לו קול. ואז יוצא שאחד אחוז, נתן דוגמה, זה הרבה פחות, אבל נגיד אחד אחוז יצא סוליס. לא, טוב. דווקא כן, בדרך כלל זה, בדרך כלל זה טון, טון זהב יוצא 5 גרם, בסדר? מקסימום. סתם שתדע. אבל נעשה את זה עכשיו ככה באחוזים, ככה שיהיה לנו. אז נעשה, כן, 100, נגיד זה שווה 100%, 1% יצא טוב. מה תעשי עם כל ה-99? שים בצד. עכשיו תיקח את ה-1% הזה, עכשיו אנחנו רוצים לעשות את זה 14 קראט. אז תעשה לו עוד פעם. אז אתה עושה לו עוד פעם, תבין? ואז עכשיו 100% הזה של מספר 2, זה רק 1% של מספר 1, ה-100% הזה יצא נגיד סתם לדוגמה גם כן 1%. אז יצא לך הקטן הזה, זה כבר מספר 3, אתה רוצה לעשות אותו 24 קראט, אז אתה עושה לו עוד הפעם, ואז יצא לך שבסך הכל יצא לך 1 למיליון, נגיד. 1% של 1% של 1%. בדיוק, אבל זה טהור מאוד, זהו, זה הכי טוב שבעולם, מצוין, יופי. זה, יפה. עכשיו, זה סיפור אחד, סיפור שני, סיפור שני. לקחנו פה את החלק המתוקן. חלק הלא מתוקן, 99% של מספר 1, שמנו אותו פה. עכשיו אנחנו נעשה לו עוד הפעם. למרות שזה כבר החלק הלא טוב,
אבל אפשר להוציא מזה עדיין איזה משהו. אפשר להוציא ממנו אולי מיליון, אחד ממיליון. אז נוציא לו. אז אתה לעשות לו עוד פעם, 1, 2, 3, מוציא לו. הוא צרפתים, קיצרות. בדיוק, עכשיו תראה. עכשיו, את המספר 2, גם פה אתה יכול, ה-99% שלו, גם פה אתה יכול להוציא לו את המיץ, עוד קצת. וגם מספר 3. אבל זהו. אז מה כתוב? שלצל הרשעים, פעמיים 3 עם גבל. כלומר, 30 על רבעים. אבל את הצדיקים, זה אתה יכול לעשות עוד ועוד ועוד, אין סוף. מי שכבר התחיל לתקן, יכול לחזור בגלגול מיליון פעמים. מי שלא התחיל לתקן, מי שכמו שאמר פה, אמר, זה לא שווה העלות. למה? הוא מכניס את עצמו. כמה אתה צריך לשלם על זה, להביא את הטון הזה עוד פעם לקור ולחמם את זה? אז איפה נדח ולא נדח? לכאורה? לא, אבל זה פה לא מדובר על עלות של בן אדם, שזה הכל הוא יודע לשער. כמה יש בתוך המסה הזה של זבל, וכמה יש בזה עם ניצוץ אמיתי שאפשר להציל אותו? אז הנדח כוונה זה ב-1%? לא, אז מה קורה כשיש באמת איזה ניצוץ בגוש הזה השחור, כן, נקרא זה. יש גוש שחור ויש לו ניצוץ קטן שם בפנים, מה קורה? אז מגיע איזה אחד שהוא כולו זהב, טהור ככה, יפה, ויש לו איזה נקודה לשחורה, ואז הם נפגשים, ואז הוא עושה לו איזה צער, ועל ידי זה הוא מעביר לו את הדבר הזה, הוא מעביר לו את הזה, זה נגמר הסיפור. זה מה שהיה במצרים. בסדר? הבנת? זה נקרא לו ידח ממנו נידח. לא דווקא שהוא יקום, הוא כבר לא יקום. זהו, גמרנו, הוא שחור. דניאל נידח זה הזהב שנמצא בשחור. כן, אז הוא מעביר אותו, על ידו הוא יתקן. זאת אומרת, אחד התחיית המתים שלך, רק זה הוא לוקח. רק הוא יקום, כן. ומה קורה סתם, ומה קורה עם הרשעים? כאילו, כל החיים מרחפים ככה, או נשרפים? כאילו, מה? מה? לא, זהו, נגמר. אלה שצוררו את ישראל. אה? אלה שצוררו את ישראל בדורות. הרשעים? כן. הם קודם כל, כולם מקמים ב-6,000. כולם קמים. אה, קמים? קמים. עושים דין. דין כללי. של כל העולם, וכל אחד ואחד וזה. ואלה לחיי העולם, ואלה לדרון עולם. ככה זה. אז יבואו נבוכד נצר ואמר כל האלה. והם יראו את הגדולה של עם ישראל, ואת המעלה של עם ישראל. כן, אבל עדיין אנחנו בהתחלת התהליך, יש בזה הרבה דברים. זה הללוקה, לא? שכתוב, הללוקה של דוד המלך, כותב חרף פיפיות באדם, עושה דקמה בגודות, תוכנות בלומים, שום אתכם בזיקים, נכבדים בחבלי בזיק, זה היה כל מיני קליפות שונות, לעשות משפטים, כן, וכתוב, קילה עולה מלוכה משה בגויים, והיו מושים בהר ציון, לשפוט את הסף, היה לשפוט את הסף, כן, והייתה לדבר מלוכה, וזה מה שגם יעקב אמר לסף, אמר לו, עד אשר אבוא אל אדוני שעיר, אני אגיע אליך, אני אגיע אליך. הכוונה זה הבנים ש... בטח, זה הכוונה המשיח, זה הוא בעצמו, יעקב אינו יבוא, והוא יעשה משפט וזה. יעקב אינו מלך משיח? זה לא משיח? יעקב אינו הוא הסבא של המשיח, מה אתה רוצה? הוא יותר גדול. אה, כאילו, מבחינת... אתה מבין, זה יעקב, זה היוד של יעקב. ואז הוא עושה משפט על אח שלו, מה שהוא עושה. ומה עם ישמעאל באמת? למה לא עושה משפט על ישמעאל? לא, גם הם יש לו משפט, אבל זה סיפור אחר. יש להם סיפור. יש להם סיפור, אבל זה עוד אותו דבר. כל אחד עם המשפט שלו. יכול להיות שיש עכשיו המון פה מעם ישראל, שיש 89% מהם כבר מתוקן, והם פה, כביכול הם נראים לנו ריקים או משהו כזה, אבל הם צריכים רק להשלים איזה מצווה קטנה, את ה-10%, אתה צריך לחזק משהו. זה נכון. וכביכול המעשים השליליים שלהם, כביכול, לא אומר, לא מכיר בעיני שמה, כביכול לא נספרים, אלא העיקר שאותו יהודי צריך... אבל זה קשה להגיד את זה, צריך... לא, אבל... אתה שכו לא ותרן, זה קשה. אבל אם אתה, אני מתחכה אחת את כמד אחת, אם אתה תיקנת 95%, אוקיי, כרגע 95% זה יכול להיות שזה מסתובב אצל גרים וכאלה, זה עוזר לאנשים, ויש לך עוד 5% שאתה צריך לתקן, את החלק הראשון בשחרית, לא יודע מה. נכון. אז כביכול,
השאר אתה לא יכול להרוס, כבר תיקנת 95% מהתרי"ג שלך, מתוקן, לא מעניין עכשיו, זה כבר מתוקן, נשאר את ה-5%, לא יודע, כיפורים, החלק הראשון שחרית, לברך שהכל לא יודע מה, שזה העיקר שכרגע אתה צריך להתעסק בו, אז מה תגיד לי על השאר, אם עכשיו מישהו הלך וגנב 5 שקל, אבל הוא תיקן את זה בגלגול שער, אז מה עכשיו, הוא לא יכול להרוס את החלק שהוא תיקן, לא יכול להרוס. סליחה של משהו קטן שזה קצת מפחיד, אבל תקשיב, הייתי פה מצפת, שיצא מישהו, אמר לי, תקשיב טוב פינחן, אמר לי, כן, כל בן אדם בא לעולם, יש לו מצווה אחד או שתיים שהוא צריך, אמרתי, מה זה אומר? כל המצוות אני בכלל לא מקיים, אני יודע בדיוק איזה מצווה אני צריך לעשות, אותו אני עושה, הוא אמר לי, אני למדתי קבלה, שאלתי רב פה בירושלים, אמרתי, אתה משוגע? אל תלך לך פעם. זהו, אל תדבר בן אדם, זה מסוכר ביותר. ברור, אבל זה לא אמת. אבל זה כן אמת, אבל אני לא יודע. רגע, אני אסביר, מה שאמרתם זה נכון ולא נכון, אני אסביר. קודם כל זה נכון. בן אדם, נגיד, הוא עשה כבר 95%, הוא בא לעשות את החמש שנשאר לו, את השתיים שנשאר לו, ואם הוא משלים את זה, אז הוא משלים את הקומה של השורש נשמה שמשהו צריך. זה בוודאי. אבל, שנייה רגע, זהו השלים את הקומה של הנשמה, נשים את זה פה, בסדר? אבל הוא בא לעולם הזה, ויש לו כרגע רק את הזכות של השתיים או חמש אחוז האלה. אין לו את ה-95%. עכשיו, אם הוא צדיק, אז הוא יכול לירש את כל זה. אם הוא תיקן, הוא מתחבר עם כל הבאחוז. בדיוק, מתחבר עם זה. אבל אם הוא פגם בדברים אחרים וכאלה דברים וכו' וכו', כל הדבר הזה צריך לתקן את זה, ולא תמיד הדבר הזה שווה בשביל שהוא יהיה לו עוד פעם. מה זאת אומרת? אני אסביר. בן אדם עשה חטאים. או לא הניח תפילין, לא שמע שבת, כל הדברים האלה, זה עושה לו מה שנקרא לכלוך גדול מאוד, שהוא זה מאוד קשה. עכשיו, יכול להיות שאחר כך ייוולד צדיק ממנו, לא משנה מאיפה, שהוא ייקח את ה-95% האלה שהיו כבר מוכנים, וגם את ה-5% שיש לו מהבן אדם הזה שעשה, והוא יתקן את הזה. אבל הבן אדם הזה כרגע, מצב שלו קשה ביותר. משל למה הדבר דומה? כמו למשל, הסיפור של אלישע אחר, הוא היה לו... אריזה מספר על, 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 על יוחנן כהן גדול ועל רבי אלעזר בן דורדאיה שעשה עבירות וזה וזה, בסוף הוא חזר בתשובה ואז הוא זכה לקבל את כל הזה. אז מה זאת אומרת? אחר כך נולדו שתיים, נולדו אחד שהוא קדושה עצומה עם כל החלק הטוב של שניהם, דהיינו עם 80 שנה של כהנה גדולה וחזר בתשובה גדולה, ואחד נולד עם עבירות 80 שנה וכפילה של צדוקי, בסדר? אוקיי. אז נהיה שתיים, אתה מבין? ככה זה עובד. אבל זה אותו אחד. זה אותו אחד, אבל זה שתיים. זה הולך לחיי העולם הבא, וזה הולך לדיראון עולם. הבנת? כלומר, החלק הטוב נשאר. החלק הרע הולך. אבל הנשמה של היהודי תוקנה, הנשמה, הבירור נעשה. הבירור נעשה, אבל הגוף הזה של הבן אדם הספציפי הזה, יש לו רק את החלק. אז אם בן אדם היה ב-10 גלגולים, אז איזה גוף יקום? נלך לשאלה הזאת. יפה, שאלה טובה, זה מה שאני הסברתי. אם הבן אדם יקום רק מי שתיקן, מי שעשה את התיקון. אבל אם זה אדם הראשון רבי שמעון, משה רבנו, אז מה, אחד מהם לא יקום? לא, אלה הצדיקים הגדולים. זה הנפש, זהו, הרבן שם זה החיילה היחידה. בדיוק, כל אחד משהו. כל אחד משהו, לא מה שהשני. עכשיו, אם הוא תיקן, יכול להיות שהוא אחר כך, בהמשך... האלף העשירי, אנחנו לא יודעים. לא, אז זהו, אז בהמשך יהיה התקללות. אבל שנייה, לא, אבל מה שאמרנו קודם, מה שהיהודי הזה אמר, הוא באתי לעולם, רק להניח תפילין, נגיד, אני יודע את זה. באתי רק להניח תפילין, נגיד, ו... סוני אומר, כן, ולתת צדקה לעניים, זה מה באתי לעולם. אין בחירה, אין דבר כזה. לא, הוא אומר את זה, הוא אומר את זה. יהודי בא לפה,
המצווה קיימת אך ורק אם יש לו חוסר ידיעה ויש לו בחירה, ועל זה יהיה לו שכר ועונש. אם לא, אז היום אומרים לך, שומע, בגיל, לא יודע, בגיל 16 או בגיל 69, יהיה לך ניסיון של דקה, זה העיקר שלך, אז קורא לך שיהיה בעל הספה ותעשה מה שאתה רוצה, תגיע ניסיון, תקום, תעשה אותו, תלך לישון. אין דבר כזה. אבל שנייה, קודם כל, יש דבר כזה בכללות, מה זאת אומרת? אם יש אחד שיודע להגיד, ויש, יש, שיודע להגיד לבן אדם, זה התיקון שלך, זה, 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 בוודאי שזה מה שצריך להיות עיקר אצלו, ואם הוא עושה את זה, אז הוא יתעלה בכל השאר הדברים. אם הוא בן אדם... זה ממילא, הבנת, זה כבר יהיה שומר שבת בטוח. לא יכול להיות מצב שבן אדם שומר שבת, אבל מניח תפילין. אני אבנתי, זה כאילו יבוא. כתוב, אומר האריזה, אומר האריזה, מי ייתן לי עבר קיונה, אהובה ואשכונה. מה זה מי ייתן לי עבר קיונה, אומר האריזה? אפילו מצווה אחת, אומרת הגמרא, על הפסוק הזה, אפילו מצווה אחת שאדם מקיים אותה כתקנה, כאילו קיים את כל התורה כולה. אז אומר אריזל, מה זה כי תקנה? מה זה מצווה אחת? אנחנו ראינו הרבה אנשים שעושים מצווה אחת ולא תקנו וכו' וכו'. אז אומר שיש סוד שכתוב בגמרא כמה פעמים, למשל שאלו את הבן אדם, ואבא שלך, ומה היה ניזהר יותר? ומה זה? ואז הוא היה אומר, היה עושה קריאת שמע, היה עושה מצווה צדקה, היה עושה ככה, היה עושה ככה. למה שאלו אותו, ומה זה אבא שלך? מה הכוונה אבא שלך? זה היה גלגול הפעם, אומר אריזל. ומה זה שהיה נזהר בזה? אומר שלמשל רבי טרפון, היה לו מצוות כיבוד הורים, היה הולך עם הידיים שלו ככה וזה. מה, ככה זה הלכה? לא. אבל אמרו חכמים שמה, שאפילו לא יצא ידי חובתו, אפילו חצי ממה שהוא היה צריך. למה? כי הוא היה צריך, מה שנקרא, זה היה המצווה שלו, אתה מבין? היה ברדר רב ספרה שקפץ מהחלון של הבית כנסת בשביל לענות אמן יהיה שמר הבא. אז הוא תיקן שמה את הדבר הזה. הוא קפץ מהחלון, אתה מבין? אבל הם יודעים את המצווה שלהם. רגע, שנייה. לא, אבל יכול להיות שבן אדם יגיד לך, רגע, אני לא יודע למה, אני כבר יודע. כן, הוא אמר את זה. אבל, שנייה רגע, ופה זה העניין, הוא לא פטור מכל המצוות. עכשיו, אומר אריזן, ברגע שהוא מקיים את המצווה הזאת כתקנה, כלומר שהוא מוסר את נפשו עליה, עכשיו, אומר אריזן גם משהו, אומר, ברגע שבן אדם כבר יודע שזה המצווה שלו, עכשיו עכשיו צריך לחכות, יהיה לו ניסיון על זה, משהו לא נורמלי, ניסיון אמיתית. ניסיון גדולה עם מסירות נפש ודברים כאלה. למה? כי זה העניין שלו, עכשיו בוא נראה אותך. אבל אם הוא מתקן את זה, אז הוא מתעלה. מה זאת אומרת מתעלה? מתעלה, הוא מעלה את עצמו ואת כל מי שקשור אליו. עכשיו, למה? כי אומר על זה ככה. אומר, נגיד, יש לך מצוות תפילין? מצוות תפילין כוללת כל ה-613 מצוות. בתוך מצוות התפילין יש את כל המצוות. יש לך מצוות שבת, בתוך מצוות שמירת שבת יש את כל המצוות. יש לך מצוות כשרות, כל המצוות יש להם בתוכם כל המצוות. אז ברגע שאתה מקיים אותה כתקנה, זה הכוונה, ואז אתה עושה את זה, אתה מאיר את כל הקומה של כל המצוות, ואז ממילא הכל עולה, כן, אבל זאת לא, אז עכשיו, אם אתה רואה בן אדם שהוא אומר לך, אני, זה המצווה שלי, ואתה רואה שהוא לא מקיים את המצוות, והוא מחלל וזה וזה, זה הכל פיפה. זה דמיון, זה דמיון. לא, הוא למד קבלה בצפת, וזה, כל הלילה. כביכול, אני שמעתי, זה משהו קטן, שכאילו, אם בן אדם שמר שבת כתקנה, והוא הגיע לפה, אז הוא יוולד כבר לבית דתי, והשבת כבר יהיה טבוע בו, והוא כבר גדל עם כל ההלכות עם הכל. כבר השבת לא יהיה לו קשה, לא יהיה לו ניסיון. זה הטבע שלו, הוא גדל בתוך זה, הוא מכיר את זה. זה כבר אין לו ניסיון בזה. הוא בתוך השבת. ינסו אותו במשהו אחר. כן, כן, זה הבאת אותך. אבל הדיבורים האלה זה עיוות. לא רק זה, אבל אני חד. לא, אבל... שכח מנו. הדבר הזה, אני אמר עליו. בדיוק. מה הם אומרים? אני אגיד לך מה השורש של הדבר. הם אומרים שבגלל שיש זוהר, ואז לא צריך לקיים את המצוות במעשה. כן, זהו, אנחנו רוחניים, אנחנו על ידי שאתה ברוחניות, לא צריך לקיים. כן, כן. אז זה נקרא כפילה, ולכן הדבר הזה, זה השורש. השורש של הדבר, של הבעיה, זה לא העניין הזה שאנחנו מדברים עכשיו על המצוות, שכלולם וכולם וזה, זה לא. הבעיה זה שהם מאמינים שלא צריך לקיים את המצוות. והם אומרים, בגלל שזהו, כאילו, כמו אברהם אבינו, שלא היה... כן, כן, הוא מביא כל זה, יש לו
דברים של הודו כזה עם ריחות, הוא מאמין בשחור ולבן בכלל. זה עבודה זרה גמור. זה עבודה זרה גמור. השחור הלבן הזה, זה עבודה זרה גמור. לא, זה לא איזה... הוא עומד כמתנות מאברהם אבינו לבני פטורה. בדיוק, נכון, זה עבודה זרה, נכון. זה נקרא שמות תאומה. ככה מובן. יש להם את השם שאברהם נתן להם שם א' ו' מ', תחשוב שהם יושבים ככה עם הידיים וגם של עבוד את זה רעש שהם עושים. נכון. זה שם א' ו' מ'. אז בזה כולו זה, וואו. הוא שלח לי את המתנות. מה זה בדיוק השם שהוא משתמל? כן, אבל זה... כל השמות, יש להם עוד כמה רעשים. וזה שם אצלנו, רק בתיאום. אני בדקתי את זה גם עוד כמה דברים, גם התנועות גוף שלהם זה גם כן אותיות של תומה, כי הגוף, אתה יכול לעשות אותיות, אתה יכול לעשות א', ב', ג', נכון, בבן אדם באמת כזה. אז הם עושים תנועות ועושים רעשים עם זה, אתה מבין, זה לא סתם. גם מה שהם עושים את הקרב מגע שלהם, את הקהל, את זה, וזה, וזה, הכל זה עבודה, כן. אז לא לשלוח, אם רוצה לשלוח את המשהו ללמוד את כל האומנות לחימה? מה פתאום? שום כלום, אף אחד מהם? וואו, זה חזק. הכל זה עבודה זרה. יש אחד שאני כן חושב שזה טוב, פה בארץ, קוראים לזה אביב. אביב, אביב. אביב, כן. זה אחד יהודי. שהוא טוען ש-50 שנה דורות של המשפחה שלו שומרים על מסורת יהודית של, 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 של אומנות לחימה. אני ראיתי אותו, ראיתי את האומנות שלו הזה, והוא מחולק ל-12 שבטים, כל שבט יש לו זה, למשל דן, זה כמו יודו, כי זה כזה כמו נחש כזה, דן. אז יש לו את כל האותיות בתוך דן, הבנת? אז יש לו את כל אותיות א', ב', ג' וזה, בתוך התנועות של דן. ויש לו, יש אחד שהוא דומה מאוד לקפוארה, דרך אגב, של הברזילאים. יש אחד, אני לא זוכר. כולם אצלו כל האומנויות לחימה האלה, כולם אצלו. כן, כן, כן. לא, בקפוארה פעמים, הוא קיבל, ככה הוא טוען, שהוא קיבל מרבותיו, שהוא המספר 50 או משהו כזה, והוא צריך לגלות את זה. כי כל הזמן זה היה בסוד. מה אתה אומר? כן, ויש לו אחד שהוא כאילו יותר דומה לקיקבוק, יש כל מיני, למשל, יש את יהודה שהוא ממש עושה כמו אריה, ככה. עכשיו אני זוכר, אני לא זוכר איך קוראים לזה, יש אומנות כזאת שעושים ככה עם ה... לא סוגרים, אתה מכיר את זה? אני לא זוכר את השם שלהם, אבל יש... קראתי. לא, קראתי זה סגור. קראתי זה ככה, כן, או ככה, גם. אני זוכר, לא זוכר, בסדר, לא משנה. טייקוונדו. טייקוונדו, לא, טייקוונדו זה יותר עם הרגליים, לא? קיקבוקסינג, יש כל מיני כאלה זה, לא משנה. יש טייקוונדו, עכשיו... זה עבודה זרה, לא יודעת. זה עבודה זרה, כן. עכשיו, זה לא אומר שאם אתה נותן לביתה למישהו, זה עבודה זרה. לא, ברור, הרעיון. עכשיו, להתמחות בזה. אז אני אגיד לך, אם בן אדם... רוצה לדעת, לא צריך כי אנחנו כבר יודעים, אבל נגיד שמישהו שאומר, אני לא מאמין לך שזה עבודה זרה, אין בעיה. תלך ליפן, לסין, לקוריאה, איפה שזה הזה, תלך תתייר קצת, תלך לבדוק את המקור, מאיפה הם לומדים את זה, ותגיע לממש בית עבודה זרה, שהם יושבים שם עם הזה, עושים את כל ה... איך קוראים לדבר? קטה, זה, כל המדיטציות האלה, ועובדים, ממש משתחווים לפסל, עושים קטורת. בברזיל גם קפוארה זה ככה. כן, בדיוק. קפוארה באו מאפריקה, והם באים מהתקדקת כזה, והם שורפים איזה עופות. בדיוק. והם מתפללים. הייתי חשבתי, זה רק משחק. עכשיו, מה קורה היום? מה קורה היום? שיש משהו שנקרא New Age. מה זה? זה כבר לפני הרבה זמן, אבל כאילו, זה העניין. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהם אומרים לך, תשמע, אתה לא צריך לעבוד עבודה זרה לקרח שיושב ככה, ולא להוא הזה באפריקה עם הרגליים, ולא שום דבר. אתה פשוט תלמד איך להגן לעצמך, או איך לעשות מדיטציה ככה וככה, ויהיה לך חיים יותר טובים, יותר בריאים, תנשום אוויר, וזה, ואז אתה תהיה בריא.
אז עכשיו, הבן אדם שעושה את זה, הוא חושב שהוא מה שנקרא נורמטיבי, והוא לא יודע שהוא פשוט עובד עבודה זרה. גם אני אוהב זה ככה? בגלל שאם אתה ניתקת את העבודה זרה... לא ניתקת שום דבר, שום דבר. עכשיו, אם... אז ככה, חוכמה בגויים, תאמין. אם יש חוכמות, רוצים ללמד אותך איזה משהו, מה יש בגוף, איזה כוח, איזה זה, בסדר, תלמד. אבל לתורה, איך קוראים לזה? תורה לחימה. עכשיו, לא רק זה, אני אעזור כמה דברים, תשמע. פעם, יש להם גם כל מיני עניינים. יש למשל אחד שקוראים לזה דרקון, נכון? מה זה דרקון? נכון. מה זה דרקון? זה הסין, זה בסין. כן, אבל אתה יודע מה זה? זה דרגה. זה דרגה שצריך להגיע אליו. זה כמו שיש... דרגה איפה? דרגה, באמנות החימה. יש נגיד כמו שיש... חגורה שחורה. חגורה שחורה וזה וזה. אחר כך בסוף מגיעים לדרקון. מה זה דרקון? זה אחד שיושב ככה. אתה מבין? והשני יושב בצד השני. לא נוגעים אחד השני. והראשון שמת, מת. עכשיו, איך עושים את זה? זה הכל כוונות וייחודים. להבדיל, כן? זה מופיעים כאילו כמו... איך הם למדו כל הדברים האלה? אז אני מסביר לך, זה לא אנשים טיפשים. זה מסורת... לא, זה עבודה שהם עושים, זה עבודה רוחנית. הכל זה... הם מתנתקים מהגשמיות. מה זה דרקון? דרקון זה הכוונה, זה מוציא אש מהפה. זה הנקודה, שהכל זה עניינים רוחניים, הם יודעים את זה, הכל זה עניינים רוחניים. עכשיו אצלנו יש את זה בפשט, ככה זה. משה רבנו עולה על ההר ומרים את הידיים. מה זה, אמנות לחימה זה? מה הוא עשה? הוא הלך ללחם בעמלק. מה עם השרי עמלק שבשמיים? בטח. ואז הוא החליש את החיילים פה למטה. נכון, אבל זה הכל מהשמיים. הוא לוקח את המטה, קח את המטה, שים על המים. אז אין לנו מסורת כזה היום. יש לנו. אז אין החיילים שלנו מתים מכל שאנחנו נעשה את ה... לא, למה גדולי ישראל היום? גדולי הדור, נכון? הם לא עושים את זה. תשמע. מה אתה אומר? זה שאלה חזקה. הם ההודים מחזיקים המעד הסינים. אז אני אגיד לכם כמה דברים. דבר ראשון. סליחה לביקור, אני מלחית אותי לדבר. מי אמר לך שלא עושים? הרי גדולי ישראל מתפללים, נכון. מתפללים, והם יודעים מה לעשות ומתי ואיך והכל. כששואלים אותם, אומרים. אבל אם הם חושבים אני כוחי ויוצא מידי, אז הם הולכים לבד, אז הם להם איזה. אתה מבין? אז אם הם מבינים, הרי אנחנו, אני יודע, יש סיפורים על כל גדולי ישראל שהיו עושים, אם היו לווים, היו עושים ברחוב. והם משתובבים במסוק מסביב לארץ. לעשות הגנות. לעשות תקיפות, כדי שלא יבוא עם אח שמו שרצה לבוא. אתה אומר שהבעיה היא לא בגדולים, הבעיה זה בקטנים שהם חושבים שהכוח יצא. כן, הוא חושב לא. אבל אם הקטנים הם באים לגדולים, תתפללו, אנחנו לא יכולים... מה קרה עם שבט אפרים? השבט אפרים אומר, אנחנו לא צריכים את משה ולא את אהרון, אנחנו הולכים להילחם. הלכו להילחם, ואכלו אותם כמו דבורים, כך כתוב. אבל אם אתה שואל, תשאל את משה רבנו, יש לך פה משה רבנו, למה אתה לא שואל אותו? עכשיו, היה סתם לדוגמה, רבי יורם עליו השלום אמר, אני עליי כל הדרום, אני שומר עליהם. אה, רבי יורם בלג'יר? כן, עליו השלום, הוא היה אומר, אני זה, אף אחד לא מתקרב פה, רק תאי. היו באים לא רק אליו, לרב משה אליהו, היו מתקשים, יש סיפורים מלבנון, ממלחמת בלבנון השנייה. מתקשים לרב פתאום, באמצע מלחמה. הרב, הכל פה ממורכב, אנחנו פה וכולם זה, וזהו, הולכים ליירד כולם. אמר להם, חכה. אמר להם, תשמעו טוב. אני מחזיק. עכשיו יש לכם, לא זוכר בדיוק את פרטים. פרטים, אבל יש לכם עכשיו, כולם לצאת משם מיד. אני מחזיק. מה זה אני מחזיק? בקיצור, הוא נתן פקודה, כולם יצאו משם, בשדה של מוקשים. כולם הולכים ככה, יוצאים. איך שעברו, עכשיו הרב סגר את העיניים בבית שלו. בקריית משה. כן, וזה, איך שהם עברו, זהו, הוא התעורר כזה, פתאום בום, הכל התפוצץ שמה, וכולם עברו.
האויבים לא ידעו מה, אתה מבין, יש תיעוד על הדברים האלה, שגם האויבים לא הבינו איך אתה דולך על המוקשים ולא קרה שום דבר. אתה מבין? הוא מחזיק אבל. מה זה מחזיק? הוא מחזיק את המוקשים שלא התפוצצו. אז זה סיפור אחד, אתה יודע כמה סיפורים יש על זה? בבא סאלי, למה אתה חושב שפתאום יש אחד הוא גר בנהריה ואחד הוא גר בנתיבות, אחד באשדוד ואחד בזה? למה הם שם? הם מגינים על זה. עכשיו, בניה בן יהוידע, תשמע, הוא היה שר הצבא. כי בני אוזניים לעולם הוא היה יכול... או מי שהגם ראש הסנהדרין. הוא היה ראש הסנהדרין. אבל הוא היה שר הצבא של שלמה המלך, היה המנכ״ל שם וזה. מה? זה ראש הסנהדרין. מה אתה שם את הראש הסנהדרין עכשיו, רמטכ״ל? גם יואב בן צוריה גם היה ראש הסנהדרין, נכון? אבל למה אתה שם כזה איזה זקן אחד ככה עם איזה... הוא נהיה רמטכ״ל? כן. אתה יודע? הוא רק עושה... אתה יודע, שלמה המלך אמר לבניהו, אמר לו, טפל באוריה, בשימי בן גרא, טפל בו. הוא פשוט אמר איזה מילה, זהו, נגמר הסיפור. ממש. הרג אותו במקום. אגב, שימי גם היה גדול, נכון שימי? שימי היה גדול מאוד. כן, אבל שימי לא יכול לפגוע ב... אז יש דרגות, אתה לא יכול לזה, אתה יודע. הוא לא יוצאת מהאזור שלו, הוא יצא מהאזור שלו. זה שלמה המלך. אה, ככה יורג, הרג אותו לא במלחמה. לא במלחמה, שום מלחמה. כל חושב זה חרבה. איזה מין דבר, מה, משה הבן מחרג את המצרי. שם קדוש. בשם קדוש, אמר איזה שם. אתה מבין, אז זה, אתה מבין, אנשים חושבים, זה הכל, זה אתה צריך, זה, לא, תיזהר, תיזהר לא להיכנס לזה, למה? יש עבודה זרה בכל הדברים האלה. גם אם יאמרו לך, זה בריא, זה נותן ביטחון עצמי, אז לא, תעזבו ביטחון בקדוש ברוך הוא. תקרא תהילים עכשיו, אתה אומר שלא, אתה רוצה קצת לעשות ספורט, קצת זה, אין בעיה, רק, אתה יודע, צריך להיזהר. למה כל... אנחנו רואים את זה גם בתהילים, אנשים אומרים תהילים ורואים משועות. כן. אז יש כוח עצום, אתה אומר כאילו, אני אומר... דוד המלך... עכשיו, בתוך... אז כשהייתה בוכה עליו, והייתה צוקת, יש לך מול... שחיילות רבות... רגע, שנייה. אחר כך הקיץ ושאל את המשרת, היכן אני בעולם? הנה עוד פעם, היכן אני בעולם? אתה מבין מה זאת אומרת? הוא עכשיו גלגול חדש, אתה מבין? כלומר, איפה אני נמצא באדם הראשון? יש כזה, יש אחד שהוא פה, אחד פה, אחד פה, אחד פה. בעולם. בעולם, כן, איפה אני נמצא? זה כמו שאתה שאלת בעצם. באיזה מצווה אני באתי לתקן עכשיו? כלומר, איפה אני נמצא בפרצוף הכללי של העולם? ואז, הנה, וסיפר לו כל המעשה... כן, זה כבר נס גדול שבן אדם מקבל מידע. כן, זה מדהים. כלומר, שזה על ידי לימוד התורה. ושחיילות רבות הלכו שם, כלומר, מחנה הקליפה, ושהייתה כאן מרכבה, נא, כלומר, שהשכינה ירדה, ושהייתה בוכה עליו, כלומר, גלות השכינה וצער השכינה, והייתה צועקת, שיש רחמנות עליו ועליה כנה. כלומר, בכל זאת, בכל צרתם לא צר, וגם לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם. למה? כי הקדוש ברוך הוא רחמן, ומי אל כמוך, נושא עוון, וכולי. כל הפה, כל השעשי המידות. אפילו באסתרה שבתוך אסתרה, ואפילו בכל המצוות הקשים והבגלות וכל זה, הקדוש ברוך הוא יש רחמנות, והקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ומחכה לנו. עכשיו, בתוך כך, הציץ, כן, הציץ, איפה הוא הציץ? הציץ, הנה גם הציץ, הוא יש הכהן גדול, גם פה. כן, בסדר, זה ציץ, אבל כן, זה דומה, אבל זה הציץ. הכוונה הוא ראה בפנים, כלומר, התבונן, וראה שהפת של יה, כלומר, המטפחת, כלומר, הוא ראה שבעצם הכתר של המלכה, אבל זה לא כתר, זה כאילו משהו שהוא... בגלות, אבל השירה מונחת אצלו.
אבל רק בתוך כך, רק אחרי שהוא שמע קול, מעניין. כן, כן. הוא לא ראה את זה מיד לא שיסטורי. צריך ללמוד, צריך ללמוד. בתוך כך, מונח מסוף. אני לא יודע, כן, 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 בכבוד, בכבוד. בתוך עצמו ואצלו. אצלו, הכוונה כמו שאמרנו, אצילות. עם כל זה ש, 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 שבן אדם לא נמצא בגאולה שלמה, ולא נמצאים באצילות הכללית וזה, אבל בתוך הזה, בן אדם עומד ב-18, הוא נמצא באצילות, וכל רגע שאתה יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא אצלך, אז זה אצלו, זה בחינה של, של, של המחשבה, אז, אז ככה זה ההתגלות. ככה זה התגלות. ברגע, זה מה שאומר רבי נחמן הרבה פעמים, שברגע שהבן... כי הרבה שם טוב כתב, ש... הוא לא כל כך כתב, הוא אמר ואז כתבו, שאיפה שמחשבתו של האדם נמצא, שם הוא נמצא. אז אם אתה חושב שהכל מלא מכבודו של הקדוש ברוך הוא, אז באותו רגע אתה מבין את האמת הזאת. כלומר, תמיד זה האמת, אבל כשאתה מתבונן על זה, או שאתה, כרגע אתה במודעות הזאת, אז באותו רגע האמת הזאת מתגלית ונמצאת. כלומר, במודעות, המודעות מביאה את המציאות שתהיה בפועל, לא רק בכוח. אין מרים לאדם, אלא מהירוע. ושאל, מאין זה? עכשיו, הוא שאל, זה שאלה, אבל מאין זה? מה זאת אומרת? כל הזה, דהיינו, זה, אמרנו זה כמו שיש 12 שבטים, זה כמעט היה זה, אז זה היש של עם ישראל, זה המציאות של עם ישראל, אבל זה לא יש מיש, זה יש מאין. כלומר, עם ישראל זה גם מאין, מאין זה. אז גם אם אתה רוצה להגיד שיש גלות ויש זה ויש זה, גם זה מהקדוש ברוך הוא. מי אמר את זה? כן, מהיידיש. כן, פעם שמעתי ככה, זה אומרים את זה. הכל מהקדוש ברוך הוא. הכל מבורא עולם. עוד מעט אנחנו מסיימים את זה. והשיב לו שהיא כתבה עליו בהדמעות. כלומר, המשרת, כן? המשרת. היא אמרה, זה לא רק מטפחת, אלא כתוב שם. כתוב שם בהדמעות. ולקחה והרים אותה כנגד השמש. טוב, אנחנו כנראה נעצור פה, למה? כי יש פה הרבה עומק, וזה ייקח לנו הרבה זמן, אבל שמש זה זה. כידוע, זה בחינה של, כלומר, יש פה איזה משהו, גילוי יותר גדול מהרגיל, והתחיל לראות האותיות, וכל מה שכתוב שם, כל קבלתה וצעקתה כנל, ושכעת איננה שם במבצר הנעל. בכל אופן, איזה מבצר היא כבר לא נמצאת? בבית שני. לא כתוב, אבל לא כתוב. לא כתוב מה שכתוב. בפשייל. אה. נכון. לא, עדיין לא קרא את זה. הוא עוד מעט תקרא את זה? בסדר, תקרא את זה אתה אחר כך, אבל בזאת השם... לא, אבל זה לא כתוב, לא כתוב. כן, כתוב. כתוב שם כל קיבילתה וצעקתה, כנר, אבל לא כתוב מה כתוב. המינים. אבל היא כתבה, לא? היא כתבה. מקודם. בדמעות. לא, גם לא כתוב, עליו אנחנו לא מגלים לנו. כי יש רחמנות גדול עליו, ועל שכל כך זמן שאני כאן... לא, כן כתבה, רק שאחר כך זה כתוב. המשיך עוד שתי שורות. עוד שתי שורות, פשוט זה, בסדר, נקרא. וקרה מה שכתוב שם, כל קבלתה וצעקתה, כנר, שבקש על של זהב, זה גם? כן, בדיוק. שכעת איננה שם במבצר הנעל, כי אם היא שבקש הר של זהב ומבצר של מרגליות, שם תמצאני. עכשיו זה הדבר הזה, בעזרת השם נלמד. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.